וברוכים הבאים לזמן כנסת. אנחנו כאן, כרגיל, עד השעה 6. והיום, בשידור שלנו, המחאות מחוץ לביתו של ראש הממשלה נתניהו, נעסוק גם בדיון בבית המשפט על הציוץ של יאיר נתניהו והחלטת השופטת, בלשון המעטה מוזרה מאוד, גם העימות על תקציב המדינה ופסקת ההתגברות, וכמובן עדכוני קורונה. בשעה 5 נעביר את ההודעה המשותפת של ראש הממשלה נתניהו, שר הבריאות אדלשטיין ושל הפרופסור רוני גמזו. שלום לאורלי רפפורט. שלום, שלום. שלום לדינה דיין. שלום, יואב. מה העניינים? ברוך השם. ראיתם, מה, דינה, תני לי תובנה על המחאות לפני שנתחיל את כל ה... אל תגנבי אבל את התובנות שלי. לא, קחי את שלך, אני מתובנות מהסופר במצפה. אז עשיתי סקר בבוקר. סקר? סקר מהסופר במצפה רמון. לא כל כך יודעים על מה מדובר. לא יודעים. לא מבינים את ה... לא מבינים את העומק, אני יודעת את זה קצת בעצב, כי באמת יש איזה באז כזה, ואתה רואה את הבאז אצלי בפיד, באז היסטרי וזה. וחשבתי, באמת, מבינים, לא מבינים. השאלה היא דינה, אבל גם... אמיתי, אני אומרת אמיתי. את יכולה להסביר נקודתית, ואת כאילו משתיית, את יכולה להסביר במה מדובר? כי אני לא יודעת אני לא חושבת שמדובר ב... דילי, אני לא הולכת לתקוף את המחאות, אני אגיד ככה. חלילה, אני לא... מדובר על קבוצה של צעירים. זה לא לתקוף. ילדים טובים שאוספים את הזבל אחריהם בסך הכל. מדסקס על זה, רגע, אבל אוקיי, זו דעתך. שתכלס מה שהם מרגישים זה ש... אני חושבת, כן, שבבסיס של מה שהם מרגישים זה שאין מסיבות עכשיו בתל אביב, ושהגיע הזמן לצאת לחגוג או משהו. אז תראי, האמת שראיתי... כאילו, זה התחושה, וגם הרבה מיצגים אומנותיים יפים, וריקודים, וראיתי דברים מאוד אומנותיים, ואני מעריכה את זה, אני אוהבת את זה, זה לא מחובר ליום יום. תכף נראה את הדברים של ראש הממשלה נתניהו, אבל הוא אומר בין השאר מדגרות קורונה. עכשיו, בעניין הזה אני אגיד לך, אסרו הרי הופעות, אסרו הופעות בגלל ההתקהלות וכו'. אז יש הפגנה, בשבוע שעבר היה סט של סקאזי על הבמה, השבוע ראיתי כבר, אתמול ראיתי כבר הופעה של אחינועם ניני על הבמה, בכסות של הפגנה. כן. אז זה התחליף. זו התחושה, נו, זו התחושה. אני לא... ולכן מחוץ למדינת תל אביב, זה נעלם. זה הבילוי. אין לה ללכת. אין לה ללכת. זה המקום היחיד, זה הדבר היחיד שהוא מאושר והוא כמו... הוא מסיבה. פשוט מסיבה. אחלה, זה אירוע שמח, זה רייב, זה אחלה. אחלה רייב. כאילו, אחלה רייב. נוסעים, יש גם אוטובוסים שיוצאים הרי ממוקדים שונים בארץ, יוצאים בשעה זה. רייב עם מסעות. אני אמרתי, זה צריך עצמאים. מה יותר טוב מזה? צריך ללכת עם פורשם וודקה רדבול, יש להם גם מסעות הביתה בכלל. גם מפרנס את העצמאים, גם הם יבואו, כאילו... טוב, אורלי רפפורט, מזל טוב, חוגג תם למולדת. מברוק. מה את מאחלת לעצמך למולדת? וואו, כל כך הרבה דברים, אבל היום יציין את היום הכי גרוע של החיים שלי, כשהוא פשוט כל כך כל כך טוב, אז שזה יהיה, זאת אומרת, מפה רק יעלה תמיד ותמיד ותמיד. בעזרת השם, דינה דיין, יש לך ביום? רביעי. רביעי יום הולדת, מזל טוב! איך הביאו לי את כל הילדי יום הולדת ביום אחד? את כל העריות פה. ברכה, ברכה. וגם יושב איתן, רגע, קודם ברכה לעצמך. ברכה לעצמי, וואי, זה, מה זה מורכב? שנזכה לבריאות, מה אני אגיד? לי ולכל עם ישראל. שתזכי לעשות עוד הרבה טוב. הנה, אני אעיד, דינה עושה המון טוב בזמנה הפנוי, שנזכה לעשות עוד טוב. גם הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, מתי שלום. מתי אתה חוגג יום הולדת? ב-21 לשמיני, בעזרת השם. ציפיתי לתאריך עברי, אבל... י' באלול, כן. מזל טוב גם לך. תודה. מה תודה קורה? טוב. בסדר, אני בסדר. בוא ככה קצת עדכוני קורונה, עם מה אנחנו מתמודדים היום? אז 68 נפטרו מנגיף הקורונה בשבוע שחלף. מבחינתי זה הנתון המרכזי, זה הנתון המרכזי שלא נוהגים לדבר עליו. ומבחינתי... השיח צריך טיפה להשתנות, ובגלל זה גם אני פותח עם זה. 531 נפטרו מנגיף הקורונה. את יודעת כמה נפטרו משפעת, כל הזמן נוהגים להשוות. כן. את יודעת כמה נפטרו למשל בין 2018 ל-19, כי סופרים את זה מחורף לחורף, 12 אנשים, זה על פי משרד הבריאות. שנה לפני כן, בין 2017 ל-2018, 37 אנשים נפטרו מדברים על 68 אנשים בשבוע מהקורונה. מי שזוכר 68, מי שזוכר ב-2017, שנגיף השפעת התפרץ, אז דיברו על כמה זאת אוזלת יד של המערכת הבריאות, כמה לא אכפת מזה ש-37 נפטרו בשנה משפעת, אז אנחנו מדברים על מספרים הרבה יותר גבוהים. פרופסור רוני גמזו מנסה להוביל כאן איזשהו קו, הוא גם מודע בזה, גם לשאלת ערוץ 20, בתוכנית המאוד מפוארת שהוא הציג, שלמעשה הביא אותו כדי להיות סוג של מבריא כלכלה. הוא לא פרופסור כנראה לרפואה, אולי הוא פרופסור לכלכלה, וכל מה שמעניין אותו כרגע זה להחזיר כמה שיותר מהר את המשק הישראלי לעבוד.
8.4% נדבקים מתוך כמות מזערית של בדיקות שבוצעו ב-24 שעות האחרונות. זה נתון גבוה מאוד מאוד מאוד. היום נפתלי בנט שהחליט ככה להטרג את הממשלה ולהיות איזשהו קבינט קורונה חלופי, אומר שירדנו מער אחד. גם אני כששאלתי את מנכ״ל משרד הבריאות בשבוע שעבר, גם שאלתי אותו בשבוע שעבר, למה כל כך מעניין אותי הער אחד אם הוא 1.123 או 0.89? לאנשים עם מחלות רקע בני 80 לא מגיע לחיות? יש לי סבא וסבתא כאלה שהם כל עולמי. מה זה הדבר הזה? איך הגענו למצב ריבונו של עולם, שבן אדם בן 80 עשה את שלו, לא צריך יותר לדאוג לו. אבל שאלה הלל, אם זה מעיד על ירידה בהדבקה, וזה מה שאנחנו רוצים לדעת, אתה יודע, כי בסוף אתה רוצה לקחת את המשבר הבריאותי אל מול המצב, המשבר הכלכלי, ולעשות איזשהו, להגיע למצב הגיוני, ואני אגיד לך, משיחות שאני מקיימת, אפילו נאמר לי, אפשר להגיד בזהירות שאנחנו נפרדים מהגל השני, לאט לאט אנחנו צועדים קדימה ו... אני לא מומחה לרפואה ציבורית, כן. אני לא מומחה לרפואה בכלל, וגילוי נאות את תפקיד מסקר הקורונה בערוץ 20, לקחתי על עצמי באהבה רבה, לפני משהו כמו חודש. דבר אחד אבל בכל זאת, אתה מכיר את הפרטים, אתה מתמצא בפרטים. אני מתמצא בפרטים ונתונים, כן. ובשכל ישר משתדל ובהיגיון בריא. כן. היו 652 נדבקים ב-24, סליחה, 625 מאומתים אתמול, 8.4% מתוך 7,700 בדיקות. כן. בסי, בליל הסדר, שסגרו את המדינה, לא הגענו לכמות נדבקים כזאת, וזה היה ב-4.5 או 5.5% נדבקים ביום. כן. אנחנו כמעט על כפול מזה. בחיים לא הגענו למצב שבשבוע נפטרו כמעט 70 בני אדם במדינת ישראל. הם מובט נמצאות במצב קשה. כן. רבע מהם, חשוב להזכיר, זה אנשים שהם גם מתחת לגיל 60, אולי הם כן בני אדם שצריך להתייחס אליהם, כמובן אני אומר את זה בצינות עצובה. הקורונה הזאת היא מגיפה קשה. רוב האנשים שהחלימו ממנה, יש להם בעיות לב, יש להם בעיות קוגניטיביות, זאת ממש לא שפעת. עם כל הכבוד להחזרת ענף התרבות, ועם כל הכבוד להחזרת מסעדות שהן עלק לא מקור להדבקה, אנחנו קודם כל צריכים לשמור על חיי אדם. העם היהודי ניחן בשמירה על קידוש החיים לפני קידוש הבילויים. כל הזמן אומרים, מסעדה זה לא מקור להדבקה, ישיבות לא מקור להדבקה, אולפני טלוויזיה אולי לא מקור להדבקה, אבל בסופו של דבר אף אחד לא נדבק מהשטיח בבית שלו ומהקירות בבית שלו. כולם מדביקים האחד את השני, ובסופו של דבר, אם זה גובה חיי אדם, צריך לחשוב מה עושים, ובסופו של יום אני תמיד אזכיר את זה, דבר אחד מנצח קורונה, וזה סגר, אם נרצה או לא נרצה. כמובן צריך לפצות עסקים. או שמירה, או שמירה על... כמובן צריך לפצות עסקים, כמובן צריך להכריז על מצב חירום, שכל הביטוחים יתחילו לשחרר כספים אדירים שנמצאים אצלם, אבל חיי אדם קודמים לכל. רק שאלה קטנה, כלפי מי הביקורת? כאילו זה נושא שמאוד קרוב ללבך, מרגישים את זה, וכמה שאתה מעורב, לא רק מבחינת מה שאתה בודק וכאלו. כלפי מי הביקורת העיקרית שלך קודם היום? קודם כל, כלפי ראש הממשלה, שאני מעריך אותו בהרבה מאוד תחומים. זה שיש היום פרויקטור קורונה, זה בגלל שיהיה את מי להאשים. עוד מעט תהיה ועדת חקירה, זה ברור לכולם, שיהיה את מי להאשים. לאחר מכן, משרד הבריאות מאוד מעריך את יולי אדלשטיין, מאוד מעריך את הגורמים המקצועיים שם. גם הם, נוח להם שהיום יש פרויקטור קורונה, שהאג'נדה שלו היא מאוד דומה לפרופסור לס, שהוא ליצן רפואי. אנחנו לא יכולים להמשיך ולספור מניין נפטרים ביום. מה זה? אני חייבת להבין, אני חייבת להבין. מדבר דומה מאוד אליו. חייבת להבין את האמירה הזאת. גם פרופסור מטות שהולכת להחליף את... אני אומרת, אתה אומר... צדצקי. הממשלה נכשלה לשיטתך, וכרגע גם זו הוא רק בשביל להאשים מישהו? אני חושב שברגע שנתניהו ושר הבריאות וכולם, אגב, גם בני גנץ מתעדר להיות ראש ממשלה חליפי, ראינו אותו פעם אחת נרדם בהצגת תוכנית של פרופסור גמזו במשרד החוץ. בסופו של יום, כאשר הם ראו שהם נכשלו בטיפול הרפואי בגל השני, ואין מה לעשות, גם אנחנו כעם יש לנו אשמה, לא רק במיגון של המסכות, שאנחנו לוחצים ומפעילים אנשים כאלה ואחרים, ונותנים רוח גבית, ליפעת שאשא ביטון, בסדר, אולי אחלה חברת כנסת. בסופו של יום, אם אנחנו לוחצים, אין לנו תרבות, אין לנו בילויים, אנחנו לא טסים לחול, אז נלך ונעשה פסטיבלי הדבקה מחוץ לבלפור. בסופו של יום, האשמה הזאת היא לא רק הדבר אחד, אבל כן, לשאלתך, קודם כל יש פה ראש ממשלה שמנהל את המדינה. הרבה פעמים הוא התגלה באומץ מנהיגותי ואמר, זה מה שנכון לעשות ואת זה עושים. וכולם יודעים, כולל כולם, שמה שנכון לעשות זה סגר לצד פיצוי כספי משמעותי. וכל יום שלא עושים את זה, שאלה אחרונה, חבר'ה, חייבים להתקדם. זה מניין הנפטרים. רגע, חייבים להתקדם, כן. אני רק חייבת להגיד משהו. חברים, תשימו לב לנתון הזה.
70 נפטרים. כמעט 70, כן. בשבוע אחד, חברים, אנחנו... זה יותר מכל חללי צוק איתן. יותר מכל חללי צוק איתן. תבינו את זה, אנחנו התהדרנו בחיי אדם, כמה חיי אדם חשובים לנו. לא משנה בני כמה, תינוק בן יומו וקשיש בן 100. ואנחנו נמצאים בסיטואציה הזויה, שבה אנחנו באים ומודדים, מקמתים את זה בכסף. אני רוצה עוד הערה, עוד הערה אחת, גם לסגור את הנושא הזה. אנחנו מדברים על כל האשמים, אנחנו לא מדברים על בג"ץ ובית המשפט שמאפשר את המסיבות הדבקה שאנחנו מדברים עליהן. סופו של דבר, למה צריך לחיות? גם היועץ המשפטי, דינה, אני, את יודעת מה מפתיע אותי? שאני לא מקבלת נתונים של מבודדים ושל נדבקים במחאות האלה. אני יודעת על כמה שנכנסו לבידוד בגלל המחאות, ברוך השם לא נדבקו, אבל הנתונים הללו לא מתפרסמים, וזה חשוב מאוד בעיניי. וזה חוסר אחריות ציבורית של מי שמגיע לשם. אנחנו חייבים להתקדם ואנחנו עוד נחזור לנושא הזה, גם ראש הממשלה נתניהו התייחס לנושא הזה. הלל, תישאר איתנו לנושא הבא, מאוד מעניין. מצטרף אלינו אברהם בלוך, כתב המשפט של סרוגים. שלום. שלום וברכה, יערה, מה שלומך? בסדר, אברהם, תספר לנו על הדיון היום בבית המשפט בעניינו של יאיר נתניהו, על הציוץ של יאיר נתניהו ועל החלטת השופטת כמובן. אז ככה, השופטת מורה בעצם שורה תחתונה, מורה ליאיר נתניהו למחוק ציוץ שהוא מטריד כביכול מייסדים של עמותת חוזה חדש, שהיא בעצם עומדת מאחורי הפגנות הקריים מיניסטר בבלפור, ואוסרת עליו ליצור קשר לחצי שנה עם האנשים שבעצם הגישו את הבקשה, שלושת האנשים, ביניהם חיים שד, שקרא בעבר, דיבר על זריקת בקבוק תבערה לעבר בלפור, אמר לנתניהו שביום שהוא יהיה בלי מאבטחים, אין לדעת, כן, אין לדעת. בעצם זה מתחיל בשבוע שעבר, יאיר נתניהו כותב שאתם מוזמנים להפגין מול הבית של האנשים האלה שאחראים לכל הבלגן שקורה במדינה לאחרונה, הוא מאשים אותם, וקורא בעצם להפגנה. למחרת, יום שישי, יש מוגשת בקשה לבית משפט השלום, בקשה שיאיר נתניהו לא יוכל יותר להטריד בצורה מאיימת את אותם מבקשים, ביניהם שוב חיים שדמי. אישה ידס, צריך להגיד, אישה ידס, גונן בן יצחק, נכון, עובדים בן יצחק. הוא מתיש בכוונה אותו, כי תכף אני אסביר למה. אנחנו נראה את הסרטון לאחר מכן, אל תדאג, הכל מוכן. מצוין. אז אני שוב, אני אסביר למה אני מתיש דווקא אותו. מדובר בשלושה בקשות שברור שהם הוגשו בנפרד, בשלוש בקשות, ברור שהם הוגשו בנפרד מסיבות מאוד ספציפיות, שאם אחת תתאחה, אז אחרות אולי יתקבלו, ולא בכדי. אנחנו לא מדברים כאן על בקשה שהיא הייתה מאוד לגיטימית. זאת בקשה מאוד לגיטימית כשמגיעים ומאיימים על בן אדם, אומרים לכו תפגינו מול בית של אדם פרטי, זה בקשה לגיטימית, אבל השופטת כאן היא מתעלמת באופן מוחלט ממה שקורה לפני כן. היא אומרת, הצו שאני נותנת הוא צו צופה פני עתיד, אבל בואי תסתכלי רגע לאחורה, תסתכלי שהוגש נגד האדם שמבקש פה, הוגשה נגדו תלונה על הסתה לרצח, תלונה חמורה. אי אפשר להגיד, יאיר נתניהו לא יוכל לדבר עליהם. אז רגע, אבל בוא נמקד את זה, בוא נמקד את החלטה של השופטת. אמרנו, הוגשה ביום שישי הבקשה לדיון, הוא זומן היום, יאיר נתניהו, בנו של ראש הממשלה, זומן לדיון, הוא ביקש לא להגיע, אושר לו לא להגיע, עורך הדין יוסי כהן ייצג אותו. בסופו של דבר, החלטת השופטת מה אומרת? החלטת השופטת אומרת, כמו שאמרתי בהתחלה, שיאיר נתניהו צריך למחוק את הציוץ, ואגב, אחד מהנימוקים, והוא לא יכול ליצור קשר איתם, לא ליצור איתם קשר, סליחה, הוא לא יכול לכתוב עליהם דבר שיכול להטריד אותם אולי במשך חצי שנה. זו השורה החשובה, אוקיי, כן. עכשיו, הנקודה כאן זה ששוב, יאיר נתניהו לא יכול ליצור קשר איתם, אבל, ואני נתקלתי בעבר באופן אישי בבקשות כאלה, שהבקשות האלה, לפחות ממה שאני ראיתי, מגיעים ואומרים, אוקיי, בסדר, אם יש כאן איזשהו בלגן כזה, בוא נוציא צו לשני הצדדים. כן. בוא נוציא צו, יאיר נתניהו לא ביקש את הצו, אבל אם הם כבר מבקשים את הצו, ואנחנו רואים שבעבר הם הטרידו את יאיר נתניהו, זה נכון, מסתכלים עכשיו, כמו שאמרתי, הדגשתי על חיים שדמי, אוקיי? כן. הדגשתי. איך בעצם הם יכולים לדבר עליו עכשיו חופשי, להגיד שוב פעם, אוי אוי אוי, מה יקרה אם אתה תהיה בלי מאבטחים,
אבל הוא, אוי ובואי, חצי שנה אסור לו בכלל להגיע ו... לתייק. כן, לכתוב, להתייחס לנושא. אורלי, תפנה לך שאלה, בבקשה. כן, בבקשה. איך זה מתכתב עם חופש הביטוי? איך זה מסתדר? אולי תצליח לפקוח להעיר את עיניי, כי זה לא לגמרי מילה. אז זה חופש הביטוי, הוא לא בדיוק חופש מוחלט, כשיש כאן איזשהו משהו שפוגע בכבודו, ופוגע בבן אדם אחר בעצם. עכשיו, בעצם השאלה המתבקשת שעולה כאן, אולי יכול להיות שבעצם מצאנו את הנוסחה לזה שיפסיקו לפגוע במשפחת נתניהו? כן, כי אם אסור לדבר על אנשים מסוימים, אז גם משפחת נתניהו נראה לי מאוד לגיטימי. זאת אומרת, אפשר להסתכל על זה בתור תקדים אם יאפשרו, לצורך העניין. אלא משפחת שלטון, אז... יאללה, בכבוד. חברים, ברשותכם אני אקרא את הציטוט מההחלטה של השופטת. הרי שקיים חשש כי המשיב יחזור ויטריד את המבקשים ויפגע הן בפרטיותם והן בשלוות רוחם, על כן אני קובעת כי ניתן צו למניעת הטרדה מאיימת האוסר על המשיב לפרסם כל דבר שיש בו כדי להטריד את המבקשים. הטרדה מאיימת לרבות פרטים אישיים שלהם, אף אם ניתן להשיג אותם במאמץ סביר. כלומר, כמו שאמרנו... כדאי ללכת קצת לפני השורה שקרן, ולהסתכל על מה שהשופטת מגיעה, בעצם סוג של נוזדת בעיר נתניהו, על זה שהוא לא עקב אחרי כל התגובות שאנשים אחרים כתבו בפרופיל שלו, שאנשים אחרים כתבו, לא הוא, ושהוא לא נדף בהם. בגלל זה היא אומרת שקיים הסיכוי הזה. וזה, שמוב, תראי, אני הייתי אומרת אותו דבר, לא היינו מדברים על ההפגנות לפני 25 שנה מול רבין, והיו כאלה הסתות נגדו. אי אפשר להגיע ולשחק אותה כאן נגדל. אי אפשר לעשות את זה. זה בלתי אפשרי להגיע ולהסית מצד אחד, ולהגיד שמהצד השני מסיתים נגדך. זה בלתי אפשרי. אברהם בלוך כתב... כן. זה אחד מהצדדים של החד. אברהם בלוך כתב משפט של סרוגים, תודה רבה שהיית איתנו, תודה על הדברים. כל טוב. לפני התגובות חברים, קודם כל גילוי נאות שאני מגישה עם יאיר נתניהו תוכנית רדיו, אז ראוי שאני אומר את הדברים. עכשיו נראה סרטון של חיים שדמי, דברים שנאמרו בעבר. ייגמר לכם רע! יאיר, תזכור את ההבטחה שלנו. זה נראה רחוק מאוד. תאמין לי, אמרנו לך כל הזמן. אנחנו יודעים למה אתה צריך מאבטחים. תאמין לי שאנחנו יודעים, יום אחד אתה תהיה בלי מאבטחים. אין לדעת. אבל... סמיכה יאיר, עלינו. טוב, חברים, תגובותיכם. אני מקודם כשדיברנו עם... אברהם. אני באיזשהו מקום שדיברנו על חופש הביטוי ולמי מותר, למי אסור, זה כמעט העלה בגיחוך של עצב. זאת אומרת, זה עד כדי כך לא, בלתי נתפס כל הסיטואציה הזאת, ובעצם אני לא מבינה כבר מה הם מצפים, מה בבתי המשפט מצפים מאיתנו האזרחים, זאת אומרת, איך לנהוג, איזה חוסר שוויון, חוסר היגיון, זאת אומרת, כל בן אדם אמור להיות שווה בפני החוק. כן. זאת אומרת, זה חלק מהעניין. אבל זה פשוט לא מתקיים. לא פה, לא בהפגנות, בשום מקום. אחר כך נעבור לעוד נושא שאנחנו רואים את החוסר השוויון הזה. מה זה? אני חייב טיפה לעשות לכם כאילו דאונר בקטע הזה, כי אין ברירה, מי שצריך לעשות את זה כאן. כן. אבל יאיר נתניהו לא חנה בבלי ברשתות ה... והוא יודע גם לצאת ולהתבטא באופנים... ראיתי אותו בהתבטאויות קשות מאוד, לא פשוטות. עכשיו, אני לא באה ואני אומרת, בעיניי ברור שהאמירות האלה של שדמי הן אמירות נוראיות, והוא צריך גם, הוא צריך לתת עליהם דין וחשבון. זאת אומרת, אני לא מבינה את זה שהם מתעלמים מזה, זה ברור. אבל יחד עם זה, הייתי גם מציעה לבנו של ראש הממשלה. אבל את נגעת בנקודה, דינה. דינה, אני מעבירה את זה, אבל לשאלה אחרת. אני מעבירה את זה לשאלה אחרת. אני רוצה נקודה בקשר למה שאמרה. רגע, סליחה שנייה. האם אנחנו יכולים להגיע לאיזשהו מדרון ששופטים יגידו לנו מה לצייץ, מה יגיבו לנו? בזה אני מתמקדת. כי תראי, צריך לומר את הדברים. יאיר נתניהו פרסם את שמות החברים בחוזה חדש, העמותה. אלה דברים שנמצאים בגוגל. הוא לא הוציא את זה. יש הבדל, אני חייבת להגיד את זה. אתם חייבים להבין, אנחנו נמצאים בתוך סיטואציה גועשת, מאוד, עם הרבה אמוציות, מכל הצדדים. כמו שאנשים מימין רואים, ויש עשבים שותים גם בימין וגם בשמאל. אני חוויתי את זה מצד שמאל, על בשרי חוויתי את זה. אז אני יודעת, זה קיים בכל הצדדים. יחד עם זה, כשיאיר מפרסם רשימה של שמות כאלה,
וואלה, הייתי מקצצת את זה, זה לא קרה להפגין, ואת יודעת מה, זה קרה להפגין, הוא צריך לקחת בחשבון שבמעמדו, במקום שהוא נמצא בו, יש אנשים שיפרשו את זה בדרך אחרת. במעמדו הוא מקבל גם איומים על חייו, הוא מקבל... אני מתנגדת את זה, אני לא באה ואני אומרת מופקר לגמרי. איך מגיעים למשפט כזה, וסותמים את הפה של יאיר נתניהו, ולא סותמים את הפה של הצד השני? אבל יחד עם זה, אין בעיה, רוצים לסתום, אנחנו במדינת סתימת פיות, נסתום את הפה של כולם. כולל? כן. משפט ובני פרסומות, כן. ביקום מקביל, מי שקראו לרצוח אותו לא היה מגיע לבית משפט על ספסל הנאשמים, וזה שהיה קורה לרצוח אותו על ספסל הקורבן. זה מה שיש לי להגיד. תודה רבה. אנחנו נחזור אליך בהמשך אחרי ההודעה של ראש הממשלה, שר הבריאות ופרופסור גמזו. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, המון בעניין המחאות היום, בואו נראה דברים, ציוץ של שמעון ריקלין, בעניין מארגני המחאה היום, מפגש ראשי המחאה בארוחת בוקר בוולדורף, אוסטריה, תקני אותי אם אני טועה בשם, רינה. וולדורף אסטוריה. המלון היקר בישראל, גונן בן יצחק. אני מומחית, כן. גונן בן יצחק לפי מיטב זיהוי, חיים שדמי ואיש הידס, שהוא גם יתארח כל הסופש במלון, חשוב שתמשיכו לתרום להם, איזו בדיחה. כן, אני אגיד משהו רגע. המון תורמים להם צריך כן, להגיד. כן, אני אגיד משהו ערכי, טוב? אני בהתחלה של הסיפור הזה, אני הייתי חלק מזה, בסדר? הייתי חלק מזה. חשבתי שאנחנו יוצאים באמת למחאה, אני מרגישה שיש על מה למחות. אני אגיד את זה בצורה מפורשת פה באולפן. המצב לא טוב, מדינת ישראל חווה משבר גדול, הוא משבר כלכלי, אנשים נמצאים בחרדה קיומית קשה. אני נתקלת בכל יום שישי, בבתים ממוטטים, באמת, באמת. ראש הממשלה צריך להתעורר. יחד עם זה, לא צריך ללכת עכשיו לבחירות. מי שרוצה ללכת לבחירות, גם על זה הוא צריך להתעורר. אבל העניין, אבל העניין. אבל דינה, העניין, האנשים האלה מטרימים. אז זהו, אז זה הלך לשם. וברגע שזה הלך לשם, זה איבד את הפוקוס, זה איבד את המסר. מה זה וזה לשם? וזה איבד את הציבור. זה הלך למקום הזה, עוד פעם, כן ביבי, לא ביבי, שלושה כתבי אישום, טה-טה-טה. תראו, מה זה ביבי תתפטר? ביבי תתפטר עכשיו ומה? עכשיו בחירות? אני גם אומרת את זה לראש הממשלה, אל תסנדל את עצמך. אל תלך עכשיו לבחירות, אנחנו יוצאים עכשיו לבחירות, זה מכת מוות, זה מכת מוות לכלכלה הישראלית, זה מכת מוות לציבור הישראלי, שגם ככה קורה, אנחנו צריכים תקציב, מי שלא מבין מה זה בלי תקציב, כאילו על זה מוחים. אבל זה לא שם. זה לא זה שם. זה בדיוק כמו שריקלין לא אומר. אני, זו לא המחאה הזאת. אני רוצה להעיר בקשר לתמונה הזאת ומה שראינו במלון. כן. אחד הדברים המדהימים יצא לי להתקל, לחקור, לקרוא, לראות מה קורה באחד העמודים של מארגני המחאה. אנשים עושים שם תרומות, גיוס המונים, אנשים נכון, פרטיים נכון. תורמים אלפי שקלים. מה זה אומר? שמי שמגיע למחאות האלה ותומך במחאות האלה, ממומן. זה אנשים שיש להם את הכסף לתרום את האלפי שקלים. וכמו שאנחנו רואים, אנחנו המוסר... גם רואים את הפנים, בואו. כן, בואו. והמוסר של פה אסור לבזבז, אבל פה אנחנו נתרום את הכסף שלנו, שהמדינה נתנה לזה, נתרום אותו בשביל שאחר כך ישבו במלונות, ונגיד רק לא ביבי ותהיה לנו מסיבה מאורגנת בסוף שבוע. זו תמונה קשה, בסופו של דבר זו תמונה קשה, קשה לי לראות אותה. קשה לי לראות אותה. דינה, אני לא קונה שמי שמפגין זה עניים שאין להם מה לאכול. זה לא חד משמעית. לא קונה את הסיפור הזה. זה בדיוק העניין. מוסי רז, חבר הכנסת לשעבר ממרץ, מצטרף אלינו, אולי הוא חושב אחרת. שלום מוסי. שלום יערה, מה שלומך? ברוך השם, נו, מה אתה אומר? מחאה עממית כלכלית או מחאה פוליטית להפיל את ראש הממשלה? גם וגם. למה זה לא יכול להיות גם וגם? די ברור שהחבורה שצילם, לא יודע מי, ריקלין או מישהו צילם והעביר ריקלין לו. ריקלין פרסם, כן. כן, אנשים שאני הפגנתי איתם הרבה פעמים, מפגינים כבר 3-4 שנים, פעם בשבוע ואחרי זה יותר מפעם בשבוע, ועכשיו כל יום, ברור שהמטרה היא נגד השחיתות, וכן, הפלטו של נתניהו, אין בושה להגיד את זה. ברור שבמחאה האחרונה, בשבועות האחרונים, מצטרפים גם אנשים אחרים שמוחים על המצב הכלכלי. יש גם בטח כאלה שאין להם מה לאכול, ברור שזה לא הרוב.
אנשים, אגב, אין מה לאכול, זה גם איזה מטאפורה, כן? כי יש כמה שאין להם מה לאכול, אבל יש כאלה שאין להם עתיד, לא יכולים לשלם שכר דירה ואחרים. לא מדובר על האנשים האלה, אז האנשים האלה אכלו ארוחת בוקר, מזה אתם עושים סיפור כזה. רגע, תסביר לי מה העניין, שאומר, יש כאלה שאין להם מה לאכול. יש אנשים שאין להם מה לאכול במדינת ישראל, ואני לא רואה אותם במחאות הללו. קודם כל אני כן רואה, אני לא הולך לכל המחאות, לא הייתי במחאה אתמול, אבל אני כן רואה, ברור שזה לא הרוב, אנשים שאין להם מה לאכול, כפי שאת מתארת את זה, הם בדרך כלל לא הולכים למחאה בשום מקום בעולם. המחאה הזאת מייצגת אותם לדעתך? גם, מה? המחאה הזו מייצגת אותם לדעתך? אני חושב שהמחאה הזו מייצגת רבים מהם. המחאה הזו היא נגד נתניהו, על השחיתות, על הכישלון בטיפול בקורונה ובמצב הכלכלי, גם על הכיבוש יש רבים שמצביעים, שמפגינים שם. זה נכון שהרי לא כל מי שבא למחאה מסכים עם שכנות בכל דבר ובכל נושא. יש שם אנשים שהצביעו ליכוד, בצד אנשים שהצביעו מרץ והצביעו משותפת. אולי קשה להבין את זה, אבל בואו נצביע. מכל הרעיונות שראיתי בתקשורת, אתה יודע, העיתונות מסקרת את ההפגנות האלה, לא חסר מוקדי שידור במחאות הללו. ומראיינים מפגינים, ובכל הרעיונות לא ראיתי אחד, אפילו אחד שאמר, אני איש ליכוד, או אני בא לפה בגלל המצב הכלכלי, ראיתי אחד שאחרי זה התברר שהוא לא באמת ליכודניק, את זה כן ראיתי. לא, אני ראיתי יותר מאחד, וגם יותר מאחת, ואני יכול להגיד שמות, אבל זה לא חשוב. את יודעת מה? סבבה, מצוין. כל הרבבות שמפגינים, כולם מצביעי מרץ, כולם אנשי שמאל. תשמעי, הרי זה לא יכול להיות הדבר הזה. מצד אחד, כל הזמן אתם אומרים, אין שמאל, אין שמאל, אין שמאל. מצד שני, כל השופטים הם שמאל, כל השבק הוא שמאל, כל התקשורת היא שמאל, כל המאות אלפי מפגינים ברחוב הם שמאל. אתם צריכים להחליט מה הדעה שלכם. לא יודע, את המחאות, המחאה אתמול, אם היו שם 10,000 מפגינים, אם היו שם 10,000 מפגינים, זה פחות משליש מנדט. אז קודם כל, היו יותר, אבל רק שנייה, אל תשכחי. אל תשכחי שאתמול הפגינו ב-260 מקומות בארץ, והפגינו בעוד כמה מקומות אחרים בעולם, ישראלים, שהפגינו בהם. יש מקומות שהפגינו בתל אביב, לפחות 1,000 איש, בקיסריה, לפחות 1,500. טוב. יש קשרים שהיו עד 400 איש. יאללה, כל המנדטים איש. של מרץ, יאללה, בסדר. מוסי, אני רוצה לשמוע. אלביי, יערה, את יודעת מה? מהפה שלך. יש לי מפורס שתהיה צודקת, לצערי את לא צודקת. פחות. אלביי שחצי שם הוא מצביע מרץ. פחות, פחות, מוסי, פחות. מה פחות? פחות מנדטים יש למרץ? לא, אני רואה את הסקרים. תשמעי, עזבי את מרץ. מרץ זה לא הדבר החשוב כאן. החשוב כאן זה איך נראית המדינה. מותר להפגין, רצוי להפגין. ברור שמותר להפגין. גם רצוי להפגין, ברור. רצוי להפגין, צריך להפגין. יש אנשים שיש להם מצוקה מהרבה סיבות. כן. לא, יש כאלה שבאים מרעב, יש כאלה שבאים ממצוקה כלכלית. ראיתי שם בעיקר שבאים. מוסי, אני אומרת, ראיתי שם בעיקר אנשים שבאים. ראיתי אתמול בסמוך לשעה 2 בלילה פינוי בכוח של מפגינים שחסמו כבישים, זה לאחר שהייתה התנגדות גם בקרב חברי כנסת משמאל, גם בקרב התקשורת לשימוש במכתזיות. אז הנה אנחנו רואים שימוש בכוח. מה, זה עדיף לנו לראות השימוש בכוח ומחאות עד 2 בלילה בכל זאת שמפרים את מנוחת השכנים במקום? מחאות הן גם מפריעות את מנוחת השכנים. מהשכנים שבאו לגור שם ידעו שהם גרים בשכנות לראש הממשלה, ובמקום הזה הם מפגינים לא היום, לא מהיום ולא מאתמול. אני עצמי כבר הפגנתי שם פעם ראשונה לפני 38 שנה, ויש אנשים גם מבוגרים ממני במדינה הזו. כן, עדיף לפנות כפי שראית אתמול בלילה. הייתה אולי מעט אלימות, אבל היא לא הייתה הדבר המרכזי. אתה מתייחס בקלות דעת? אני רוצה להזכיר לך שמכתזית, מכתזית כבר אותי העין של מפגינה, בהפגנה של שלום עכשיו. בסדר, שמענו כבואש מול החרדים או ילדים אתיופים, אז מה תגידו על זה? האחרון שאפשר לבוא אליו בטענות בעניין הזה זה אני, כי אני יצאתי לא פעם, לא פעמיים ולא 10 פעמים נגד האלימות שמפעילה משטרה נגד חרדים. וגם נגד האלימות שמפעילה נגד אתיופים, וגם נגד האלימות שמפעילה. אתה מתייחס בקלות דעת לתלונות השכנים, אנחנו מדברים שם על צועה בחצרות, שתן, ריח של שתן שעולה, רעש עד אמצע הלילה, הפרעה לילדים, הפרעה לקשישים.
העירייה צריכה לקחת את זה לתשומת ליבה, מתוך הנחה שנתניהו לא מוכן לפתוח את ביתו, שאנשים יבואו לעשות את צורכיהם שם. מה, אתה מצפה שהוא יפתח את ביתו לצרכים של מפגינים? לא, לא, באמת, שני החברים שלך, אני רוצה להגיד את זה. לכן אמרתי, העירייה צריכה להציב שירותים ציבוריים, זה לא הפעם הראשונה שבעולם הדמוקרטי מתקיים את הפגנה. זה יגרום לאנשים לסיים ב-11 בלילה את המחאה. אנשים נשארים עד 2 בלילה מפריעים, תינוקות, קשישים, קשה להם לצאת מהבית. אמבולנס שיתעכב להגיע לקשישה. תינוק הולך לישון בין כל לפני 11. שאנשים כואב להם, מותר להפגין, זה מאוד מאוד חשוב, רצוי להפגין, צריך להפגין, גם אם זה גורם, כן, זה גורם מנוחות, לפעמים, מה את חושבת, שאני אף פעם לא יצא לי לעמוד בפקק, כשהייתה הפגנה של מתנחלים? כל יום, כל ערב, או פעמיים, שלוש בשבוע, אנחנו רואים את המחאות האלה, כבר דווח לנו על קשישה שלא הגיעה לאמבולנס בזמן, אתה אומר לי, צריכים להתמודד, זו התגובה שלך? אפשר לעשות צעד אחד קטן, שהמחאות יסתיימו עוד הערב, וההפגנה ביום שלישי תבוטל. מה? שנתניהו... כן? התפטר. ואז מה? ואז מה? אני לא מבינה, היו פה בחירות דמוקרטיות, אז אתה אומר שנתניהו התפטר, אנחנו נפסיק עם המחאות, נפסיק להמלל את חייהם של אנשים, נפסיק לנהוג באלימות, כן. היו בחירות דמוקרטיות, זה נכון? כן. יש פה הפגנות דמוקרטיות, אי אפשר להגיד. כן, אבל הדמוקרטיה נגמרת באלימות, והדמוקרטיה נגמרת במחאות שנמשכות עד 2 בלילה. תראי, יערה, אני מכיר הפגנות 40 שנה נגד מלחמת לבנון הראשונה והשנייה, והאינתיפאדה הראשונה והשנייה. אף פעם לא ראיתי הפגנות כאלה, את יודעת למה? המפגינים, זה לפעמים נדמה להם שמפגינים נגד נתניהו, ומפגינים נגד נתניהו, הם מפגינים גם נגד גנץ, גם נגד אמיר פרץ, גם נגד אורלי לוי, גם נגד איציק שמולי, גם נגד גבי אשכנזי, כי הם מרגישים שתוצאות הבחירות שאת קראת להן דמוקרטיות, אכן היו דמוקרטיות, אבל נגנבו על ידי האנשים שהלכו לכנסת, ובגדו במנדט שלהם בבגידה שלא הייתה כמוה בתולדות הדמוקרטיה הישראלית, ואולי בתולדות הדמוקרטיה בכלל. השלטים שם זה ראש ממשלה מושחת, די לכיבוש, צדק ליעד, זה השלטים שאנחנו רואים שם. היה גם שם שלט שמבקש לפתוח את המעבר לסיני. באמת מגיע צדק ליעד. אבל מה הקשר למחאה הזאת? אבל תראה, אתה סותר את עצמך. מוסי, אתה סותר את עצמך. מה הקשר למחאה הזו? אין שום קשר למחאה הזו. אם אנחנו מדברים על צדק ליעד ודי לכיבוש, אז אין צדק למחאה, אין קשר למחאה מול ראש הממשלה. לא, המחאה הזו היא על הכל, בדיוק כמו שערוץ 20, גם בעד הכיבוש וגם בעד שלא יהיה צדק ליד וגם בעד ראש ממשלה מושחת. אנחנו בעד צדק, בגלל זה זה גם הולך להתפוגג, מוסי. מוסי, באמת שאלה... אני לא בטוח שזה הולך להתפוגג, וגם אם... הרבה אנשים, הרבה מחאות צודקות התפוגגו, המחאה הצודקת של ויקי כנפו התפוגגה, אז מה, אז היא לא הייתה צודקת? היא צודקת וגם היה לה בסוף, היה לה תכליתיות. זה הוכחה שהוא לא היה צודק. אני לא אומרת שהם לא צודקים בתחושות שלהם, אני רק אומרת שיש איזושהי אולי גם השתלטות של אינטרסנטים או דברים כאלה, הילדים האלה הם ילדי פרחים שיוצאים החוצה. תגידי, ראית הפגנה שלא היה... ראית הפגנה שבתולדות העולם, זה לא היה בהשתלטות של אינטרסנטים. מוסי, אני רוצה להתווכח איתך, מוסי, אתה איש מדהים. מוסי, אנשים רצו, זאת דינה דיין באולפן, כן? מוסי, אנשים רצו... אני מאוד מעריך את דינה, ואני גם רוצה להגיד בהזדמנות זו שאני צופה בה, אני לא חושב שכל המפגינים הם תמיד 100%, ומי שתקף את דינה, לא יודע אם הוא מפגין או לא מפגין, ש... אין לי מילים מספיק קשות לגנות את הדבר הזה. כן. ללא ספק, מוסי עשה לי איזשהו ניעור מאוד חזק. זה הזמן לומר שאתה צופה בערוץ 20, אנחנו שמחים לשמוע את זה. אני רוצה לסיום, בהמשך לדברים שדינה אומרת, אתה לא מרגיש שמחאת העצמאים התפוגגה ואת מקומה תפצו, כמו שאמרתי, די לכיבוש וצדק ליד ואחרים? אני חושב, יערה, שאת הופכת כאן את היוצרות, ההפגנה... אני לא הופכת, זו המציאות, זה מה שאני רואה במציאות. אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה. ההפגנה מול בית ראש הממשלה החלה על ידי אמיר אסכל כמחאה נגד השחיתות. והמחאה בגן צ'ארלס קלור החלה כמחאה באמת של העצמאים כנגד המצב הכלכלי. עכשיו יש קצת ערבוב וזה, אבל אני מסכים איתך,
שהרבה יותר ישראלים בוחרים לבוא ולהפגין נגד השחיתות, מאשר נגד המצב הכלכלי, וזו עובדה, אנחנו רואים של ירושלים, על אף שרוב המפגינים לא מגיעים מירושלים עצמה, הרבה ירושלמים, אבל לא כולם, אבל הרוב לא מירושלים עצמה, באים הרבה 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 יותר מאשר לתל אביב, כנראה כן, עם כל מה שבוער המצב הכלכלי ומוציא אלפים לרחובות, בוער לאנשים יותר נושא השחיתות. הנושא הזה שעומד ראש הממשלה, אגב זה גם מחובר, צריך להגיד, הוא מנסה בדיוק לקבל איזה מיליון שקל החזר מס, הוא בדיוק חושב שזה הזמן הכי מתאים. טוב, זה ברור, אז מחאה נגד ביבי, בסדר, הבנו את הדברים. מוסי רז, תודה רבה, חבר כנסת לשעבר מטעם מרצ, תודה. יש לי כמה דברים להגיד בקשר לשיחה הזאת. קודם כל, בקשר לנקודה האחרונה שהוא אמר, למה עולים לירושלים? כי ירושלים זה מגניב וכיף, ובתל אביב יש אנשים מסכנים שכואב להם וקשה להם, ויותר קל להזדהות עם רי ויאללה ביבי הביתה, מאשר ללכת עם אנשים שאין להם, באמת, הפרנסה שלהם נעלמה וקשה להם. פחות יש פה, כאילו פחות, תראו, קודם כל, עניים באמת, כמו שמוסי אמר, עניים לא יוצאים להפגין, צריך לדעת ולזכור את זה. השאלה אם עניים שיושבים בבית ורואים את ההפגנה הזאת, האם הם מזדהים עם מה שהיא אומרת? וזו בעצם השאלה. כי בסופו של דבר ההפגנה הזאת, הגפור שהצית אותה, היא כבר לא שם, היה גפרור כלכלי. שאז באמת הרבה אנשים, אני ביניהם, שישבו בבית והסתכלו עליה, אמרו, וואלה, אני מזדהה עם זה. אני לא יודעת אם ביבי צריך ללכת הביתה עוד פעם, מסיבות כלכליות בלבד כרגע, ומסיבות של אחריות למה שקורה במדינת ישראל, אבל בוודאות המצב נוראי, ובוודאות... דינה, האנרכיסטים האלה שחטו את המחאה לעצמאים, הם פגעו בעצמאים. אני חושבת שבסופו של דבר אותם אנרכיסטים אלימים, ונזכיר שוטרים פצועים, ונזכיר עיתונאים שנפגעו, ובמשך שבועיים זעקנו את זה, והתקשורת התעלמה, ואמרה שאין אלימות, וראיינתי חבר כנסת ניצן הורוביץ, והוא אמר לי, אלימות השוטרים, ושאלתי אותו עוד פעם, אלימות המפגינים, הוא אמר לי, אלימות השוטרים. הוא לא רצה להודות שיש אלימות מפגינים. אגב, אני ראיתי איזשהו סרטון, באותו עמוד שראיתי שאמרתי לכם קודם, איזה סרטון עם שיר מחאתי, שחור, מצולם בשחור לבן, שמדבר על האלימות המשטרתית. עכשיו, זה כביכול צבוע בצבעי אהבה, ואנחנו יוצאים לאהוב ולעמוד על העקרונות היפים שלנו. אני לא ראיתי... אבל זה בעצם סרטון שקורא לאנרכיה. תקשיב, אני הייתי עם, עם הצעירים האתיופים בהפגנות בזמנו, שהפכנו, חסמנו כבישים, כן? אני עמדתי על הכביש בקריית מלאכי, חסמנו כבישים, חסמנו צירים, חטפנו, חבל על הזמן, זה לא היה נראה ככה. זה לא היה נראה ככה. ההפגנות האלה מתנהלות על, המשטרה הולכת על ביצים, בהיסטריה, שאוי אוי אוי, מה יקרה? אני שמחה שהיא עושה את זה, כי ככה צריך לנהוג, לא צריך לנהוג באלימות, ומשטרת ישראל צריכה להיות מאופסת, אבל יש ציבורים בישראל שחטפו וחוטפים מהמשטרה בלי חשבון, וזה לא נראה ככה. חטפנו. אין דבר כזה מכתזית, יש בואש, כי זה בא עם מים מסמכים, שלא יורדים ממך גם שנתיים אחר כך. הפסיקו את המכתזית, אתמול לא הייתה מכתזית. כן, אז אני אומרת, במקומות אחרים יש בואש. עוד רגע, נקודה אחרונה קטנטונת. במקום ללכת לשבת בוולדורף היסטוריה, יש לכם כסף, תשימו שירותים, בתי שימוש, במחאות האלה, מה נסגר? פרסומות, חברים. חזרנו, צריך להגיד שאת המעצר של שפי פס, כמובן, אנחנו נדבר על זה בשעה הבאה. העניין לא פחות חשוב, אנחנו רוצים להתייחס לכך. בהרחבה מצטרף אלינו אורן טוקטלי, מוותיקי המפגינים בכיכר פריז. בלפור, נשמע עכשיו מהזווית שלך, מהשטח. מה אנחנו, בוא, מחאה כלכלית או מחאה נגד ראש הממשלה נתניהו? תראו, יש פה תהליך, כמו שאמרתם, אני מוותיקי המחאות האלה, אני כבר מוחה למעלה משלוש שנים. המניעים שלנו איפה בהתחלה... איפה מחית סתם שאני אקבל את ה... איפה הייתה המחאה שלך? בכיכר פריז. כל הזמן. בדרך כלל, לא, לפעמים גם קצת בפתח תקווה, בבימה, אבל בדרך כלל אני פה מהאזור, ולכן נוח לי להגיע לכיכר פריז מירושלים, ומצאתי חבורה נהדרת, ושאכפת לה מן הארץ, והמחאה הזאת במקורה היא מחאה בעצם נגד שני דברים. אחד, זה שחיתות שלטונית, ואני בכוונה אומר דברים, לא אמרתי אדם. שחיתות שלטונית, שהיא כמובן מתחילה מהאדם ומשם עוברת הלאה באופן מאוד נמרץ ומאוד יעיל, צריך להגיד. והדבר השני זה הפגיעה בדמוקרטיה. אני, כמו שאתם רואים, לא נולדתי אתמול ויש לי קצת פרספקטיבה. ומה שקורה בשנים האחרונות מבחינת המבנה של המשטר הדמוקרטי שלנו. תסביר. היום בנורא, היום בנורא.
החל מזה שמה זה דמוקרטיה? הפרדת רשויות? אין, אין, אין לנו היום שלוש רשויות. אתה צודק, יש יועץ משפטי שהוא גם ממם פרקליט המדינה. אתה צודק, אני מסכימה איתך. אז כולם מסכימים איתך. א', אני שמח שאת מסכימה איתי. אני לא בטוח שאת תסכימי עם הדוגמה שאני אתן. אתה מחליט מול ביתו של מנדלבליט על לקיחת הסמכויות לעצמו? אני תכף אדבר על זה. אני רוצה להתחיל מהכנסת. כן. יש לנו הרי לכאורה, הריבון, הכנסת. כן. הכנסת הרי היום תף פי שפוטה של הממשלה, של ראש הממשלה. רוצה דוגמאות? כן, אני רוצה דוגמאות. שאשא ביטון, השבוע. מה היה? כולו העיזה יושבת ראש ועדה. העיזה יושבת ראש ועדה. מה העיזה? לקבל איזושהי החלטה מקצועית. אתה מתייחס בקלות דעת למה שקורה שם, אבל אנחנו כרגע מתמודדים עם מלחמה של משבר הקורונה. אני מיד אגיע למשבר. ואם היא עסקה דברים בניגוד להחלטת הממשלה וקבינט הקורונה, כנראה שיש, אתה יודע, גם סיבה להתנהלות. בואי נעשה רגע סדר. בכל אופן, הריבון הוא ריבון? כן. נכון? כן. יש כנסת, יש ועדה שמונתה בדיוק לנושא הזה של הקורונה. כן. כל הכבוד לכנסת שהחליטה שהנושא הזה מספיק חשוב וראוי, והציבה בראשה מישהי שחשבה שהיא מתאימה. תנו לה צ'אנס, היא כולה קיבלה החלטה מקצועית על סמך עדויות של ישמעו בוועדה. אני אגב מסכימה איתך. אני שמח. אני מסכימה איתך. והיא לא קיבלה באופן רק על דעתה. כן. זאת הייתה ההחלטה של הוועדה. אבל אם אתה כבר מדבר על דמוקרטיה. רגע, ועל זה אמרו לה, את שלמי מחיר. את התבלבלת. זה לא דמוקרטיה כמו שאת חושבת. תלכי הביתה. אם דיברת כבר על דמוקרטיה, אם כבר דיברת על דמוקרטיה. אבל זו דוגמה קטנה מעכשיו, בשבוע האחרון. אם כבר דיברת על דמוקרטיה, כן? ראש הממשלה נתניהו נבחר, 36 מנדטים, החליט להרכיב ממשלה ביחד עם בני גנץ, שר הביטחון בני גנץ. דמוקרטיה, נכון? כמעט, לא, כמעט, כמעט. אה, זה גם לא דמוקרטיה? אני אגיד לך מיד למה. שלוש מערכות בחירות? לא, אני חושב, תראי, זה ברור לגמרי שבבחירות האחרונות, כן. היה רוב למחנה שנקרא לו לצורך העניין לא ביבי. היה רוב למחנה הזה. זה שבדרך התהפכו כמה אנשים. טוב שאתה מגדיר את המחנה ככה, זה חשוב. היה מחנה חד משמעית של אנשים שאמרו לא ביבי. אין כבר ימין ושמאל. אין ימין ושמאל. אני עוזב כרגע את הווריאציות ביניהם, אבל הם כולם הסכימו מהמשותפת ועד ליברמן נגיד לצורך העניין, כולם אמרו לא ביבי. כן. והם זכו. הרוב, הקבוצה הזאת זכתה. זה לא מדויק מה שאתה אומר, כי יש גם המון... איך לא מדויק? אני אסביר לך למה, כי יש מפלגות שגם אמרו לא לרשימה המשותפת. ומזה אתם מתעלמים. ויש גם רשימות שאמרו בכלל לא למדינה יהודית. לנתניהו לא היה רוב. חוסר היכולת של דרך ארץ לשבת בקואליציה עם הרשימה המשותפת. וגם ליברמן. או להצביע ביחד איתם, ליברמן עוד היה איכשהו. אני מסכים לגמרי. אז זה בעצם זו הדמוקרטיה. רגע, רגע. כי זה בעצם האינטרסים הדמוקרטיים. אז בוא נדבר, ריכוב הממשלה בצורה דמוקרטית, אפשר להסכים על זה? על... הוקמה ממשלה בצורה דמוקרטית. לא, לא, אני בעיניי ממש לא דמוקרטית. היא מבחינה דמוקרטית פורמלית. כן. לא מהותית. לא מהותית. פורמלית ודאי שלא. אז מה במהות? בעיניי, לא משנה, כשיש איש ציבור, וזה לא משנה אם זה גנץ או שזה אורלי לוי, שאומר ומצהיר משהו, לא חשוב מה. ואחר כך עושה בדיוק הפוך. כן. זאת אומרת, אנחנו כולנו לא נאיבים, ויודעים שבפוליטיקה, לא, לא. נכון, הם גם הצהירו שהם לא יושבו מרשימה משותפת. בפוליטיקה תמיד יש נגיד הצהרות של מה היינו רוצים להשיג, אילו היה לנו 120 מנדטים, ואף אחד אין לו 120 מנדטים, לכן צריכים להתפשר. 100%. אבל יש הבדל בין שני דברים, קודם כל בין עיקר ובתפעל. אבל גם כאן יש קורונה, אתה צריך לזכור. רגע, קורונה? רגע, רגע, אני מנסה להבין את הטיעון שלך. אתה אומר, היו פה מערכות בחירות, הוקמה ממשלה בצורה דמוקרטית, זה לא הדמוקרטיה שלך, זה מה שאתה אומר. הטיעון שלי שיש סכנה למשטר הדמוקרטי. למה? היו בחירות. אני רוצה לך... יכול להיות שסכנה למשטר הדמוקרטי זה אנשים שמרגינים יומם ולילה? הכנסת קיימת נכון לרגע זה, היא מסורסת, היא לא פועלת כרשות עצמאית. אני חושב שהרשות המבצעת צריכה לכבד את שתי הרשויות האחרות. עכשיו, כל המבנה... יש אופוזיציה, יש קואליציה, רגע, רגע, לא, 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 קואליציה, פה, אופוזיציה זה בתוך הכנסת. כן. זה הפרלמנט. נכון. אבל גם מטבע הדברים, על פי המבנה הדמוקרטי, תראו, אין ספק שזה שונה ממלוכה, או שונה מדיקטטורה. בדיקטטורה, הרבה יותר נוח, השליט מוריד הוראה, וכולם מבצעים. מלך, לא משנה, או לא מלך. בדמוקרטיה זה מסובך. אין ספק שזה לא כל כך נוח, ומי שמדבר רק על משילות, שהוא בעצם מתכוון על איך יהיה לי הכי נוח לשלוט בכם, אז אין ספק שזה לא כל כך נוח. יכול להיות אבל, ש... אבל יש לי המון שאלות על זה. רגע, רגע, רגע. המתחים האלה... כאילו ראייה כל כך חד-ממדית הראייה שלך. ממש לא, ההפך. מאוד חד-ממדית. ההפך. אני יכולה לאתגר אותה. אבל אני רוצה גם לסיים משפט. המתחים
בין הרשויות השונות הם מתחים מובנים, וזה בסדר. נכון. ככה צריך להיות. נכון. ופעם רשות אחת גוברת, ופעם נכון. רשות שנייה גוברת. נכון. ויש לכל הרשויות, בעצם כל אחת יש את השדה שלה, ששם היא יותר חזקה. ושדות אחרים, שהיא שם יותר חלשה. אז זה צריך לכבד את המשחק. אז אני רוצה להבין. יועץ משפטי שלוקח סמכויות של פרקליט מדינה, זה לא מפריע לך. תובעת במשפטו של ראש הממשלה שלא נחקרת על עבירות בנייה, זה לא מפריע לך. שופטים עם ניגודי עניינים שלא נחקרים בעניין, זה לא מפריע לך. חמולה, זה הוקלט, זה הוקלט שאני, זה אמרתי שזה לא, אני שואלת, שאלה. אם זו שאלה, אז אני אענה לך. אני חושב שצריך להכיל את החוק לאורך כל החזית באופן הוגן. בלי פוזיציה. ושווה, בלי פוליטיקה. בדיוק זה הסיפור. אני, רוב חיי, שירתתי בשירות הציבור. כן. היית גם איש מרץ לשעבר, נכון? צריך להגיד? לא, לא לשעבר. איש מרץ אני עכשיו. אבל התקופה... מודדת פשוט. בגלל זה אמרתי לשעבר. לא, לא, לכיפה. לא, טוב שאת, אני שמח שאת זוכרת. אבל לא, אבל כל התקופה שאני מילאתי תפקידים ממלכתיים, אף אחד לא ידע מאיזה צבע אני ומה אני חושב, וזה גם לא היה רלוונטי. ועבדתי בשירותם של שרים מן הצד הנגדי לחלוטין, ושירתתי אותם, והם עבדו יחד איתי, ובהרמוניה, בצורה מקצועית, כמו שצריך היה להיות, וכך צריך להיות. היום, מדינת ישראל כבר לא מתפקדת ככה. כל דבר נשפט לפי ההדשה הפוליטית. וזה רע מאוד, זה רע מאוד. יכול להיות שברגע שהגדרת כן ביבי, לא ביבי, אז אולי זו ההדשה שהגדרת? לא, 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 לא. הכל נשפט פה כן ביבי, לא ביבי. אנחנו במציאות הזו. אז אני אפרש. את צודקת, שאלה טובה, ואני אפרש. כן ביבי, לא ביבי, זה סיסמה. אבל יש לה תוכן. זה לא האיש. זה ממש לא האיש. זה מה שהוא מגלם ואיך שהוא מתנהל. מחנה הימין. לא, זה המחנה שהולך אחריו. ומה הבעיה איתך? זה המחנה שהולך אחריו. אני אגיד, אני אתן לך, אני רוצה... אני לא מהמחנה, אבל אני שואלת אותך מה הבעיה איתך. אני אתגר אותך, רגע. אני אתגר אותך. היה ומחר, בליכוד, לא מפלגה אחרת, בליכוד מצליחים להתעשת. ומבינים שהם, זה שהם נשבעו אמונים למדינת ישראל, מחייב אותם לעשות מעשה. והם מוצאים את הדרך... הוא נבחר את חוק הדמוקרטיה בתוך הליכוד. הליכוד מפלגה דמוקרטית והיחידות שמתמוך. רגע. אבל נניח שהם מוצאים את הדרך, והם מגיעים למסקנה שהוא צריך לצאת לנבצרות. ויהיה כאן מישהו אחר, לא, את אומרת לי ימין שמאל, ויהיה כאן ראש ממשלה אחר מהליכוד, שיבצע נגיד את אותה מדיניות עצמה. אני מבטיח לך, אישית, שכל הנושא של המחאה עכשיו יירגע לחלוטין, ישתנה לחלוטין, יקבל אופי אחר... מה זה יכול להיות... מה לעשות ש-10,000 איש רגע, פחות שמבינים? יכול להיות שתהיה ביקורת. זה לא בחירות במדינה דמוקרטית. אבל הביקורת תחזור למקום הנכון שלה, בין או נגיד או ימין שמאל או נגיד כן סיפוח, לא סיפוח. בואו נחזיר את הדיון למה שהתכנסנו אליו. אני יכולה להגיד לך עוד דבר שאני יכולה... אני מרגישה שאני איתך משני צידי המפה הפוליטית יכולים לנהל דיון מאוד מאוד רציני. אנחנו יכולים להסכים על הרבה דברים, ולהעריך ולכבד אחד את השני. יאללה, אז בואי נעשה את זה. איך, אין לנו בזמן כרגע הקצוב הזה לעשות את זה, אבל איך אתם, בתור מי שאני באמת מרגישה שאני יכולה להזדהות איתו ועם התחושות שלו, צד אחד אתם שמחים שבאים המון המון אנשים להפגנות, וזה נהדר. מצד שני, אתה לא מסתכל מדי פעם על המפגינים שמגיעים, על צורות התנהגות, על חוסר יכולת ביטוי ולבטא למה הם נמצאים שם בכלל, זה לא צורם לך באיזשהו מקום? אני אגיד לך שני דברים. אחד, אגב, זה לעלות על המנורה, לחשוף חזה. אני אגיד לך שני דברים. מטבע הדברים, תפילין. כשהיינו, אנחנו נגיד, לא יודע מה, כמה עשרות מפגינים בכיכר פריז, בלילות קשומים וקרים ירושלמים. אין לי ספק שזה נראה אחרת. לא, אז היינו, הכל היה הרמוני, נחמד וכו'. אין ספק שברגע שזה גדל, אז האופי של זה קצת משתנה. ומגיעות כל מיני קבוצות, ומגיעים כל מיני אנשים, ואין, לאף אחד אין שליטה על כולם. אז בהחלט יכול להיות שיש גם בעיניי, יש דברים שיותר מוצאים חן, דעת מה, אני אגיד לך דברים אחרים, יש דברים שפחות היו מוכרים לי. יש כל מיני דברים שהחבר'ה הצעירים אחר עושים. ראינו אלימות, בוא נגיד. רגע. אז אני חושב שחלק מהמבחן שלנו זה להיות פתוחים ולראות ולשאול ולהגיע באמת לממד האמיתי של הדברים, שעומד מאחורי הדברים, ולראות מה באמת מפריע ומה לא מפריע. אני חושב, בעיניי, חלק גדול מאוד מהדברים, אפשר ליהנות ולראות עד כמה באמת יפים. אפילו הילדים האלה של פרחים ושל... זה נורא נחמד. אגב, זה לא השפה שלי. רגע. האלימות והאגב מילולית והפיזית. אמרתי שני דברים. זה דבר אחד. אנחנו צריכים להיות יותר פתוחים ולהבין שאין שליטה. אלימות זאת אגדה. הקטע הזה של עושים צרכים בחצרות,
ויש ריח רע, שמעתי קודם ברעיון לפניי. זה פשוט, את היית שם במקום של ההפגנה? ישב אצלי פה באולפן. לא ישב, את היית שם. סליחה, חברים. מעבר לזה שירקו עליי. סליחה, אני לא מוכנה ש... אני נצמדת לעובדות, אני לא מוכנה... 100%. אני לא מוכנה להוות את המציאות באולפן הזה. היה... 100%, אני גם... היה בלש שהותקף. והוא צריך עכשיו נזקק לניתוח. זה רע מאוד. היו עיתונאים שהותקפו, צלם שהותקף בקרשים, עוד שוטרים שהותקפו, שוטרת ש... מי תקף אותם? מי תקף אותם? עוד מפגינים מהשמאל, סליחה חבר'ה. מה פתאום? אתמול בלילה, אתמול בלילה תקפו... סליחה, לפני שבועיים לא היו אנשי ימין במחאות הללו, היו שם רק מפגיני שמאל, והם תקפו שוטרים, ישבו שוטרים באולפנים ואמרו את הדברים, ישבו עיתונאים, אתה לא מאמין? לא, לא מאמין. אתה מכחיש את האלימות? לא, אבל אתה לא יכול לדעת. לא, אני אגיד לך, אתה לא יכול לראות הכל. אני אגיד לך, 100%, לא יכול להיות. א', אני לא מאמין שזה המצב, כי אני נמצא במקום, ואני רואה איך הדברים מתרחשים. אז מה, אנשים משקרים? בית יכול להיות, יכול להיות. היה שם לינץ' בבלש, היו סרטונים. כמו שאמרה אורלי, אני לא אחראי אליה, אני יכול להיות שקרו דברים שלא ראיתי. יכול להיות שמישהו באמת עשה צרכים ושאני לא יודע על זה, ויכול להיות שקרה משהו שמישהו, אני לא יודע, פגע, עיקה שוטר, לא כך נראה לי. מה שאני רואה, אבל מה שאני כן יכול להעיד עליו ממקור ראשון, שיש אלימות של המשטרה. אני אתן לך דוגמאות מאתמול, לא מדברים. זה שהמשטרה משאירה פתח צר מאוד לנכנסים וליוצאים, שלא לצורך, שלא לצורך. היא בהחלט צריכה לבדוק... המפגינים ניסו להוריד את המחסומים ליד מעון ראש הממשלה. את ראית את המחסומים האלה? כן, ראיתי. ניסו להגיע לביתו של ראש הממשלה, אמרו שיעלו עם לפידים על בלפור. זאת אגדה אורבנית חסרת שחר. אמרו שנסו להגיע עם לפידים על בלפור. הדברים נאמרו. א', אני לא יודע מה אופה, אני לא אחראי מה שנאמר. תראה, אז אתה לא יודע את זה ולא מכיר את זה. לא, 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 אני יודע הכל. אני ראיתי, בניגוד לך, אני ראיתי את המחסומים האלה. אני אומר לך שאת ואני לא יכולים להרים מחסום כזה. בחייך, אלה מחסומים מאוד כבדים. יש תמונות מהמחאה. חבר'ה, אתם באמת... טוב, חברים, משפט לסיום, אנחנו חייבים לציין... האלימות שם היא של המשטרה, היא מובנה, היא הפכה להיות יותר מתוחכמת. הם למדו את המילה הזאת להכיל, והם אומרים שהם מכילים. הם לא מכילים באמת, הם משחקים... הלוואי שינהגו, הלוואי שמשטרת ישראל תנהג בהפגנות האלה כפי שנוהגת במחאות החרדים והאתיופים. אני מסכים איתך, רגע, לא, המשאלת לב שלי האמיתית. אז המשאלת שלי, בניגוד שלך, אולי בעניין הזה אני חושב שגם אורלי תסכים איתי, הלוואי, ובכל המחאות, כולם היא תלמד להתנהג לא באלימות, בצורה מכבדת. היא צריכה ללמוד את זה שמותר בדמוקרטיה. כשיש חסימות כבישים, כשיש אלימות, כשיש אלימות, אין, זאת אגדה. כשיש מחאות עד שתיים בלילה, ואתמול העיתונאית, אני ראיתי, אתמול ראיתי בשידור ישיר את העיתונאית אורלי בר לב. איך שוטרים תקפו אותה באכזריות, ברוע לב, אותו כנראה שאני מפז, אגב. אני רק רוצה דבר אחד, בקשה אישית לסיום אורן, כי באמת אני מרגישה שאנחנו יכולים לדבר. יאללה, בואי נעשה משהו. תנסה אתה לעקוב, כמו שאני יכולה להעביר ביקורת על המחנה שלי כשהם מתנהגים בצורה, תהיה יותר ערני וקשוב בשביל להיות מסוגל להכיר בזה ולגנות את זה כשזה קורה. אני מבטיח לך פה, שוב, אני חוזר ואומר, יכול להיות שיש דברים בשוליים שהם ראויים לגינוי, צריך לאתר אותם, לבודד אותם ולטפל בהם. אז רק שתפתח את העיניים בשביל לדעת שהם קיימים ולגנות אותם בזמן. יותר מזה, ממקומי הצנוע הציבורית, אני בהחלט אשמח לגנות את הדברים האלה, אבל לא אשמח סתם האשמות שווא. טוב, אני אשלח לך סרטונים. סרטונים אני אשלח לך. אורן טוקטלי, מוותיקי המפגינים, תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו. אורלי רפפורט, תודה לך, אנחנו נפרדים. תודה רבה. מזל טוב, אבל מה? פרסומות, חברים. שלי היום יום הולדת. יופי. כן? עוד פעם. חזרנו, חברים, מצטרף אלינו מתן פלג, שלום מתן. אהלן. מה העניינים? בסדר. אנחנו תכף נדבר על שפי פז ועל המעצר שלה אתמול. נושא גדול, אנחנו רוצים להתייחס אליו בהרחבה. דינה, מילה אחרונה על המחאות. תראי, אני בסוף, אני אגיד את זה, אחר כך אני מצטערת על מה שאני אומרת, אבל אני אגיד את זה. בסדר, אנחנו סופגים את ה... מחאה מאוד, מאוד מאוד לבנה במהות שלה. מחאה אשכנזית, של פנסיות תקציביות. אני אספר משהו, סיפרתי אותו. זה דיבור מאוד גזעני. אני אגיד את האמת, זו האמת. ידעתי שמתן לא אוהב את זה, אבל אני אספר... לא אוהב דיבור גזעני. אני אספר משהו שוויקי כנפו סיפרה לי. ספר משהו שוויקי כנפו סיפרה לי, סיפרתי אותו השבוע, אני חוזרת על זה. המגדלור. כן, ויקי בשבילי היא... הבבא סאלי, כן. היא תקבע שזאת מחאה של אשכנזים. זה לא מה שהיא אמרה, אתה קודם כל לא הקשבת, ודבר שני, אל תזלזל באישה הזאת. אל תתחלת אבל. אל תזלזל. טוב, בוא ניתן לה ואז תתייחס. רגע,
אז אני מספרת על משהו שקרה ב-2011, כשבעצם הייתה מחאה מאוד גדולה, והיא הייתה מחאה מאוד גם ברוטשילד וכו', וחבר'ה צעירים, וויקי הגיעה לשם, זה היה כמה שנים אחרי המחאה שלה, ודיברה עם המארגנים, וביקשה מהם לעלות ביחד איתם לבמה, ואמרה, בואו נחבר את זה, נחבר את זה, גם עניי ישראל באותה תקופה חוו, תקופה מאוד קשה, כמו היום. Mm-hmm. והם, אחר כבוד, אמרו לה, כפרה עלייך, אבל תתקדמי, זה לא המחאה שלך. וגם כאן, זו לא המחאה שלנו. זו לא המחאה שאני מסתכלת עליה, ויכולה להגיד, אני מתחברת לדבר הזה, זה מדבר בשפה שלי, זה מדבר את הקול שלי. את יודעת מה אני מרגישה? אני אומרת את זה, אני אומרת את זה בכאב, אבל זה הרגשה, והיא הרגשה שמלווה אותי הרבה בחיים, אז זה בסדר. מתן, זה דברים שאולי אתה פחות מתחבר עליהם, אני מרגישה ניכור. זה מה שאני מרגישה. אני מנוכרת לגנבו לי את המדינה הזה שראינו פה לפני 5 דקות. וזה האמת, זה האמת. אני לא יכולה להגיד משהו אחר. אני משלמת מחיר מאוד קשה, כי נמצאת בצד השני שאמור להלל את הדבר הזה, אבל אני לא יכולה לעשות סקר בנפשי. זהו. מתן, אתה לא רואה את הקו הזה שאומרים, יש פה חברה אליטיסטית אשכנזית ברובה, מאוד לבנה, אל מול אנשי ימין, הרבה, בוא נגיד, קורא לזה אבישה בן חיים ישראל השנייה, המזרחים, בסדר, אני נמנית עליהם. לקו השבר. אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך שני דברים. אתה לא יכול להתעלם מזה. אני אגיד לך שני דברים, קודם כל, אגב, ויקי כנפו, אני מצטער שאני לא נמנע מהמעריצים של... בסדר, בוא, זה היה רק דוגמה. נחלוק. לא נחלוק, אני נמנע מצטער. אחריה הסתובבה עדת תקשורת שניפחה את הסיפור בצורה בלתי רגילה. אתה לא יודע מה היה. עכשיו, לגבי המחאה הזאת, זה נורא מזכיר לי דווקא את ההפוך על הפוך עם הקריים מיניסטר. כן. ראיתי לקראת צאת השבת את ההפגנות של הקריים מיניסטר בגשרים בכביש 6. וחלפה במוחי המחשבה כמה ההפגנות האלה משרתות את נתניהו, כי למעשה זה מלכד את כולם סביבו. אנשים ש... עוד רגע, תגיד שהוא מארגן אותם. יכול להיות שזה באמת משרת אותו. אנשים שאולי מתלבטים, אני אצביע נפתלי בנט, אולי אני אתמוך בגדעון סער, הם פתאום רואים את האטרף, את האובססיה, נגד נתניהו, ואומרים, רק רגע, אני אצמד אליו, כי אם לא, אז אני אגלה חולשה. למה הדבר דומה? כן. פה... אני למשל, שאני אחד המבקרים, אני יודעתי, הגדולים של המחאות מול מאוד ראש הממשלה, ברגע שמתחילים לדבר איתי, אז יש המחאה היא אשכנזית או לא אשכנזית, אוכלים שם גפילטה פיש. אני רק חושב מה היה קורה אם היו יושבים באולפן ואומרים, זאת מחאה של מרוקאים. הדיבור הזה... פנטרים השחורים, לא זה מחאה של מרוקאים. לא ולא סליף. בגלל שאני תומך ברעיון מרוקאים, של כור היתוך ברמה בן גוריונאית, אלא בגלל שזה לא נכון. אני חושב שזאת מחאה של אנשי שמאל קיצוני, וצריך להסתכל על זה ברמה האידיאולוגית. מה אכפת לי מאיפה סבא שכל אחד מהם מגיע? יש פה, יש פה אליטה אשכנזית. אתה מתעלם מציאות. אנשים, אגב, שים לב לדברים שאמר יונתן גפן. אתה מתגעגעים למה שהיה פה. הקשת המזרחית, לצורך העניין, שזה קשת פוסט-ציונית במהותה, כולם שם מזרחים. אז עכשיו, זה נכון, אם את באה ואומרת לי... אגב, אני לא בטוחה שהקשת נמצא שם. המילה אשכנזי בתור משהו שמכיל דפוס התנהגות, אז אני יכול לקבל את זה. אבל לבוא ולטעון שהסבא והסבא... אני מדברת על אליטה אשכנזית. אני מדברת על אליטה אשכנזית. שבקום המדינה, מקום המדינה, הם חושבים שהמדינה שלהם, ושגנבו להם את המדינה, והמזרחים שבאו הם איזשהו נטל פה, והם בבונים וצ'אצ'חים וכו'. וזו האמירה. זה בדיוק האנשים שאני רואה במחאה. אז בואי אני אענה לך. אתה מתן לא חי. זה ברור שזה לא גורש. ברור שזה לא גורש. אמרת דברים מאוד קשים. אתה לא יכול להבין את זה. אני אגיד לך משהו, אני אקח את מה שאת אומרת ואני אקצין עוד יותר. וברור שזה לא גורש. אני אגיד לך משהו. נכון, אני גם... תנועת העבודה עשתה ככה עם הבריטים, כדי לחלק סרטיפיקטים, לאנשים שהם תומכי מפלגת העבודה, הז'בוטינסקאים, הביתריסטים, נשארו בפולין, והם עלו השמיימה באושוויץ, הרבה מאוד מאוד נותרו בפולין, כי לא הצליחו להביא, לא הצליחו להיות לארץ ישראל. נכון. אז אין הדבר, כשאתם אומרים, אליטה אשכנזית, לא אשכנזית, יש הרבה מאוד אשכנזים שסבלו מאוד מהדבר הזה. חס וחלילה, אנחנו לא מדברים. אתה לא, אתה מתפס. מתן. אנחנו לא, אני לא באה להגיד, הם לא מהעם שלי. חלילה. חלילה זה לא שם. אני מדברת על הפער שקיים בין אליטה כזאת אתה יודע, מי שהגיעו לפה בני ארצות יהדות ערב שאין מה לעשות, מסתכלים עליהם בעין אחרת, עדיין אותה אליטה. אגב, אותם אנשים שתומכים בראש הממשל נתניהו, המחאות האלה, אמר לי פה עכשיו המרואיין שהיה פה, זה לא אישי, זה לא כן ביבי לא ביבי, אבל זה לא אישי. זאת אומרת, זה כן ביבי לא ביבי, אבל זה לא אישי.
כן, הקשבתי לרון הקודם, ברור שזה מתקנה. יש פה מחאה שהבייס שלה תומך בנתניהו, והרצון להפיל את ראש הממשלה נתניהו, זה הרצון להפיל את האידיאולוגיה של מחנה הימין, אותו בייס, נכון. שאין מה לעשות, אין מה לעשות, זה פעם אחר פעם, אתה רואה את הפערים, אתה רואה מה מתנגש במה. אבל אני לא חושב שיש פה גוש של אשכנזים נגד ספרדים בזה. בסוף זה דיבור. יאללה, תצילו את הדיון, דין במשפט אחרון. אני אומרת, מתן, בסוף זה קווי השבר של החברה הישראלית. בסופו של דבר, אתה יכול להתחיל... אני איש המחנה הלאומי. תן לי רגע, תפסיק לתת דוגמאות אישיות. אני נשואה לבן משפחת דיין, אז מה? אז עוד פעם, שהדוד שלו זה שכתב עכשיו יונתן גפן. So what? קווי השבר של החברה הישראלית זה לא הדוגמאות האישיות. ואנחנו נמדדים בקווי השבר האלה. ובסופו של דבר מי שמפגין שם... זה גם לא חלילה להגיד אם מישהו פחות טוב או יותר טוב. אני לא מודדת שאתה כמתת. אבל אתה חייב להתייחס לזה, אתה לא יכול לפסול את זה באופן. טוב, יאללה חברים, בוא נדבר על המעצר של שפי פז אתמול. בוא נראה את הסרטון קודם, המעצר האלים. חברים, הקולות שאתם שומעים ברקע, לא פחות ולא יותר, מתן פלג. אהלן. מה? שלום. קודם כל, החרימו לנו את הביטוי. בוא ניתן את הרקע, קודם כל, מי שלא מכיר. מחאה אתמול מול ביתה של נשיאת העליון חיות בשכונת צהלה בתל אביב. הגיעו כמה מאות אנשים, גם ארגונים תרצו היה שם, כמובן תושבי דרום תל אביב שמוכרים על החלטות בגץ האחרונות. בסופו של דבר, היה ריסוס גרפיטי על הכביש, נכון? מה נכתב שם? לדעתי דם יהודי אינו הפקר, מה שנכתב שם. וזה נגמר במעצר, בעילה, אני מצטטת את דוברות משטרת ישראל, מרחב ירקון, עילה של השחטת פני מקרקעין. אני חייב לומר לך משהו. הרי בהפגנות הקודמות לקחתי גם חלק בעצמי, בהפגנות השמאל הקיצוני, וצילמתי ותיעדתי מבפנים. בחלק מהשידורים שעשיתי אמרתי, למשטרה לא תהיה ברירה אלא להתערב, כי הם ביקשו המון פעמים להתרחק והמון פעמים להתפזר, ואותם פעילי שמאל קיצוני לא הסכימו. פה הייתה הפגנה, הם הודיעו המשטרה וכוחות הביטחון להתפזר, אבל לא הכילו, לא הייתה סבלנות, לא היה כלום. אחרינו לקחו לנו את הבידורית, החרימו לנו את הבידורית, לא הבנו למה. השוטר בא, תנו את הבידורית, אומרים להם, אבל על מה? הנה הלכנו, נגמר, שמנו בצד את הצעקות שאת שומעת, זה כבר בלי בידורית. כלומר, לא הייתה שום סיבה לא לעצור אותה ולא להשתמש באלימות. עכשיו, יש משהו מדהים, כלומר, האנשים של המחנה הלאומי כל כך מנסים, כן, עכשיו, סתם נתפלים אליה כי היא כוכבת. בסוף, אתה בא, ממש מקיים מחאה הוגנת, פייר פליי, מכבדת, עוד אנשים צועקים שם, אוהבים את כוחות הביטחון. לא תיאמנו את המחאה הזאת מראש. לא היה לכם אישור. ואני אגיד לך גם למה. הרי כל הכותרת של ההפגנה הזאת הייתה, דין רחביה כדין צהלה. אנחנו רואים פה ברחביה, מול ביתו של ראש הממשלה, ואני אומר כל הזמן, זה לא משנה אם בעם אוהב אותו או לא אוהב אותו. בסוף נבחר ציבור מספר אחד של מדינת ישראל. כן. אנרכיה, הפרות סדר מחוץ לבית שלו. הולכים, רוצים... לא, חלק מהפגנות הן לא מתואמות. פה אנחנו אמרנו אותו דבר, אנחנו רוצים למחות. עכשיו, ברגע שביקשו מאיתנו להתפזר, אז תמיד זה ככה, מבקשים להתפזר, לוקח קצת, עד שהאינרציה מסתיימת. כן. המשטרה יכלה, ואני אוהב את המשטרה ומכבד אותה, המשטרה בהחלט יכלו להכין ולהימנע מהמעצר. בוא נדבר על המעצר של שפי. זה ספורט, הם סתם נתפלו אליה. לא הייתה סיבה... אוקיי, בוא נראה עכשיו תמונות מהמחאה ליד בלפור, כן, אנחנו תכף נראה את הדברים. גרפיטי יש ליד המחאה ליד בלפור כל הזמן, כלומר זה לא... כן, בטח. ובכלל אי אפשר להשוות בין האלימות ובין ההתפרעויות שיש לאותם אנרכיסטים מול מה שראינו אתמול. אז זה פשוט לא יומן, חרדים מפרקים אותם, ימין שמכבד את השוטרים, תק עוצרים אותם,
ואלה שכל הפורקאו לא מתעסקים איתם. זה פשוט לא יאומן. הנה, זה הגרפיטי ליד בירושלים, כן? גרב, אנחנו רואים על הכביש, בגדול, ממש, תראה, על נתיב תנועה, על המדרכה אנחנו רואים. מלחמת הגרפיטי. מעניין, מעניין שאת שפי פז עוצרים על גרפיטי, ופה אנחנו לא רואים מעצרים בעניין הזה. אגב, אני אתן גם נתונים מדויקים מחר, בגלל שאילת למשטרה, ביקשתי נתונים מדויקים לגבי המעצרים על השחטת פני מקרקעין בירושלים. אני מקווה שיענו לך. פרטים. יענו מחויבים. אני מקווה שמשטרת ישראל תיקח את הסטנדרט של ההפגנות ברחביה, בירושלים, ותחיל אותו על כלל הציבורים במדינת ישראל. דינה, זה מה שאני מקווה. דינה, אני לא שמעתי את פעילו זכויות האדם, וגם את אנשי התקשורת שהיום דיברו... את לא תשמעי. על המעצר של שפי. את לא תשמעי. כי לצייר גרפיטי על כביש, זה חלק מפעולת מחאה לגיטימית, ומעצר, אגב, שוחררה אחרי כמה שעות בחקירה, המעצר על דבר כזה, אתם יכולים להגיד לה, בואי, אתה יודע, תנקי את מה שעשית וזה. מעצר של בן אדם, והיא לא בחורה צעירה, זה לא משנה הגיל שלה, אבל... אני אגיד לך משהו שקצת מטריד אותי. כן. בואי ניקח לרגע, דיברנו לא מזמן נכון על ההתנתקות, נכון? על הגירוש, 15 שנה. הנה דוגמה מצוינת לאיך שראינו מנגנון שלם שעובד כדי להשתיק את כל הקולות שהיו, רצו להפגין במחאה על, על הגירוש. מנגנון שלם, משטרה, שופטים, תקשורת, כולם נגדך, כדי שאתה תסתום את הפה. משנה לפרקליט המדינה לתפקידים מיוחדים, שי ניצן, שניהל את כל המערך הזה. נכון, אגב, ומצד שני, 2,000 מסתננים בלתי חוקיים, ראש ממשלה בישראל לא מסוגל לפנות, כאילו 10,000 מול 2,000 גנבים. פה, ככה הרגשתי גם אתמול. אתה מלין על זה, זה מצחיק. אתה בא... רוצה למחות במשהו כל כך רגוני, וכל המערכת נגדך, התקשורת לא מסקרת, הנה, את אומרת בעצמך, אף אחד לא דיבר על זה שפי פז. לא דובר. נעצרה לא בצורה לא מוצדקת. את אמיר אסכל עשו אותו כוכב עליון. פשוט לא יאומן מה שקורה פה. וראינו גם את המעצר כמו העלים. חברים, פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. טוב, אנחנו ממתינים כל העת לדברים של ראש הממשלה נתניהו ושל שר הבריאות אדלשטיין ושל פרופ' רוני גמזו. אנחנו מיד, ברגע שתתחיל ההודעה, אנחנו נעבור לשם לשידור ישיר. חברים, עוד איזה עניין קטן. התחילו מחאות בסן פרנסיסקו, בברלין ובמוקדים נוספים. ראיתי את ברלין היום. בעולם. ישראלים פשוט עומדים מול שגרירות ישראל. בעיקר בברלין, אגב, בסן פרנסיסקו שמעתי שהם עושים שם איזו ארוחה, אבל בברלין הם עומדים, מפגינים מול שגרירות ישראל, ועוד שמעתי רעיון עם אחת המפגינות, או מישהי מהמארגנות, שהיא אומרת, עוברים, עוברי אורח, תומכים בנו ומפרגנים לנו. אני שואלת... הם לא הבינו את הקטע, נראה לי. פספסו בגדול. לא הבינו. פספסו את המהות, כאילו. ועוד את שומעת את זה שם, יש לנו אנשים, יש לנו משפחות בארץ, והן קורסות ונמצאות במצב מאוד קשה. אחותי בברלין, יעני, כאילו, לא יאמן, פשוט לא יאמן, באמת, זה אגב, הגחחה. אגב, הם נשאלו אם יבואו להצביע בארץ, הם לא מגיעים להצביע. ברור שלא. הם לא מגיעים להצביע. כלומר, יש לך אנשים ש... והכל שם זה שלטים נגד ראש הממשלה נתניהו. כן, אבל זה unacceptable, כאילו זה ה-X של ה... אני דווקא רוצה כאילו לשאול שאלה אחרת בהיבטים האלה, כי בסופו של דבר יכול להיות שאנחנו הולכים לבחירות, ואני... מוציאה רגע את כל הסיפור של המחאות וכו', כי יש פה גם סיפור פוליטי מאוד דרמטי. כן. ואני חושבת שראש הממשלה צריך לקחת בחשבון שזו לא העת. אני מבינה את הלחץ שלו, אני מבינה את המצב שהוא נמצא בו, אני מבינה את הממשלה האינסופית עם הקונפליקטים הנוראים הפנימיים שלה. לקחת את מדינת ישראל בעת הזאת לבחירות נוספות, אני לא יודעת איך אתם... יש איך, פה... איך... איך תתרצו את זה? באמת אני שואלת. קודם כל, אנחנו לא צריכים לתרץ. לא, אבל זה ראש הממשלה צריך... אבל אני שואלת ככה, האם במדינת ישראל עדיף ממשלה לא מתפקדת, או לפרק את הממשלה, אגב, לא חייב בחירות, יש קונסטלציות אחרות, ואו להרחיב חדש. אני אומרת שכרגע להיכנס להוצאה של 4 מיליארד שקלים, בתוך מדינה שנמצאת בבלגן, בתוך תקצוב, מי שמבין את ה-1/12 של תקציב המדינה הלא קיים, מבין כמה כן. קשה על תפקד גם לפני הקורונה. נכון. על אחת כמה וכמה עכשיו, לתוך מערבולת שאולי נצא ממנה מתישהו בינואר, פברואר, קצת אחריות, כאילו טיפה, אז בסדר, הממשלה הזאת לא איי-איי-איי. אבל היא מתפקדת, אז היא לא מתפקדת. היא לא מתפקדת. לא נכון. היא לא מתפקדת. ראש הממשלה אפילו את העניין הזה של תקציב הוא לא יכול להעביר, תתווכחו עכשיו פוליטי, לא פוליטי. בשורה התחתונה יש פה תקציב. עכשיו, שימי לב מה קורה גם בתוך כחול לבן. בני גנץ
בני גנץ לניסנקורן ואשכנזי, יש עכשיו עימותים, נכון. זה היה מתחת לפני השטח, עכשיו זה כבר נכון, עלה לפני השטח. החוצה. מדברים על גדי אייזנקוט, שימי לב, אשכנזי בריאיון אמר על גבי אייזנקוט, אני לא יודע, אני לא יודע, זה לא המלוכה, זה הממלכה. כלומר, כל כך לא רציני. מדפדף קדימה את בני גנץ. זה מביך, זה משהו שהוא מביך. בני גנץ מתראיין לרביב דרוקר ושואל אותו על אייזנקוט, אומר לו, אני בקשר מצוין עם אייזנקוט, אני לא צריך את אשכנזי שתווך. כלומר, האמירות על האחד על השני בתוך כחול לבן, זה קטסטרופה. אם הם לא מצליחים לתפקד בתוך המפלגה שלהם, הם בטח לא יכולים לתת את תרומתם בקורונה. זו השעה שראש הממשלה צריך לצאת מנהיג. הם לא עושים כלום בקורונה. היום גנץ מדבר ותומך במחאות. המחאות האלה, כפי שאמר ראש הממשלה נתניהו, זה מדגרת קורונה. אני רואה שם את האנשים בלי מסכות. זה מזעזע, זה מסוכן, זה מסכן את כולנו. אתה יודע, אגב, אני רוצה להגיד לך, מתן, אני הייתי מסקרת את כל המחאות של השמאל. את כל המחאות הייתי מסקרת, התמונות של גיליוטינה אני הוצאתי והכל. אני לא מתקרבת למחאות האלה, כי אני חושש לחיים שלי ושל הסביבה שלי, ואני לא אסכן אותם בשביל עוד תמונה ועוד זה. זה אגב, זה מדהים שמשווים את המספרים. זה מדגרת קורונה, הם עושים שם מסיבות. לא, אבל אני מדבר על זה שיש פה בבית מחנה שלם, או רבים במחנה השמאל שאומרים, אין קורונה. הם באים להפגון, כן, אתם אומרים, כן. אין. נאמר. ומול מחנה שמפחד נאמר. באמת להפגין. אנחנו מדברים על אנשים, למה אתם לא באים להפגין? אחרי זה אומרים, המחנה הלאומי לא יוצא להפגין. יש וזה קורונה. לא יעזור מה, וזה לא כן, יעזור נכון. מה אומרים פה מרואיינים. האמת היא שמאמללים את השכנים שם, את החיים שלהם, והאמת היא שיש צועה ברחובות ושתן ברחובות, ולא כן, אחד זה... ולא שניים מעדים על כך. כן. זה לא אמירה של איש אחד. אני אגיד לך משהו לגבי הממשלה, כי אני מאוד רציתי, מודה, באמת, רציתי שתהיה ממשלה של שמאל זה, ימין, ממשלת איחוד, או שקוראים לזה כרגע, ממשלת קורונה, כדי להילחם בקורונה. ואני אמרתי את זה, כי אני קיוויתי שאנשים גם יגלו אחריות, אוקיי? ואני פשוט לא רואה שום גילוי אחריות, בטח בתוך כחול לבן, הם בכלל לא מצליחים לשלוט אחד בשני, ועושים דווקא אחד לשני, וגם בימין, זה... אגב, גם בליכוד, לא מצליחים לייצר איזושהי סולידריות, והדוגמה מצוינת, עכשיו מדברים על חוק ההתגברות, לפני כן דיברו על ועדת חקירה לשופטים, עכשיו, הכל טוב ויפה, אבל איפה בן אדם, בתוך גם הליכוד, שבא ואומר, רבותיי, חתמנו על הסכם פשרה, התפשרנו כדי להציל את מדינת ישראל בקורונה, כל החוקים האלה מה לעשות, ידחו בשנה, זה רע, זה אתה רע. אתה מדבר על ההתגברות כאילו שידחו? כן, עכשיו זה הולך על ההתגברות, הכל, לפני כן זה היה הכל. עם הוועדת נכון, חקירה של השופטים. נכון. צריך להציג את הדברים על השולחן. תראה, ועדת חקירה של השופטים זה לא חור. לא, אבל אין פה הסברה כן. טובה גם לתוך המחנה הלאומי. כן, אבל... רבותיי, נכנסנו לתוך פשרה. תקשיבו, ומי שזוכה מזה זה בנט, חברים, בסופו של דבר. אנחנו, באם תרצו, הובלנו ועדיין מובילים, אנחנו יצרנו את הנושא של בגץ כטיקט פוליטי. בהחלטות בבורד, שאם תרצו. התחושה היא בממשלה ובקבינט הקורונה, שיש הפרעות חוזרות ונשנות של כחול לבן. מה שקרה בשבוע שעבר עם טיפולי ההמרה, זו עדות חיה לכך. עכשיו העניין עם ההתגברות... מדברים. כי לא אומרים את האמת. האמת היא ש... רגע, שנייה, שנייה. זה מגיע מכל הכיוונים. כי האמת היא שנכנסנו לתוך ממשלת פשרה, וגם הודיעו שחקיקה משמעותית לא תהיה. יש כרגע רק חקיקה של קורונה, אז למה לא לומר את הדברים? לא אומרים את זה. ואז יש בלבול, והזיכרון הוא לטווח קצר, ונהיה פה אנרכיה. עכשיו, זה פשוט מטורף. עכשיו, כאן מתחיל הפיתוי. אנשים לא אומרים בחירות, נתניהו לא אומר בחירות, נכון? אומר ממשלת מעבר. נכון. כי בממשלת מעבר, גם את זה הוא לא אומר אתה מנטרל לא. את הכנסת, לא ואתה רץ קדימה, ויכול להילחם בקורונה כמו בסיבוב הראשון. זה הפיתוי הראשון. אבל זה רק בגלל שאנשים לא מגלים אחריות. ופה יש גם את האלמנט של החברה שלנו. מילה אחרונה. כן. אנחנו עכשיו נכנסים לעשור לאביב הערבי, לחורף הערבי. נכון. 10 שנים הצלחנו לא להיכנס לבפנים, אפילו טורקיה ורוסיה שכחו חיילים וכרגע הם מתים שם. זה נס גלוי שאנחנו לא בפנים. נכון. ועל זה נכנס הקורונה בתור מלחמה גלובלית נוספת. אז עכשיו החברה הישראלית נלחמת אחד בשנייה, ואנחנו לא מצליחים... כל המגיננות שעבדו כל כך יפה בעשור הקודם, אנחנו מאבדים את זה. טוב, למען ההגינות צריך להגיד שנתניהו... צריך להגיד למען ההגינות שנתניהו בקולו לא מדבר על בחירות, הוא אומר שהוא נגד בחירות, זה צריך להגיד למען ההגינות, מה שאנחנו שומעים ברקע, זה זכותם של מי שאומר שיומר. אנחנו נצאים להפסקת פרסומות נוספת, ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו, מצטרפים אלינו משה בנישו, מטה להצלת תיירות חול. שלום. טוב.
והרב יעקב לוברמן, מייסד עמותת מפעל החסד, יד ביד. הכל נושא כלכלי, אז אנחנו מיד גם נשמע ממך על איך המצב הכלכלי. כל העולם מסתובב מסביב לכלכלי. נכון. משה, אנחנו רוצים לדבר איתך, אתה נעמת, נכון, בהפגנה הכלכלית, ואתה אומר, אנחנו עצמאים עדיין כאן, אנחנו מוחים, תנו לנו את הכל שלנו. אנחנו עדיין כאן, כי יש לנו עוד מאבק מאוד מאוד ארוך ומאוד מאוד ממושך, במיוחד בענף התיירות, כן. אבל במסגרת ההפגנה אתמול התכנסנו מספר גופים, מספר כן. גופים שאחראים גם לתיירות, גם לתרבות, גם להרבה מאוד עניינים שעושים טוב לאנשים בשגרה, אבל כרגע מושבתים לחלוטין עם פתרונות ממשלתיים, חלקיים, כיוון נכון, אבל עדיין אנחנו, הדרך עוד ארוכה כדי שנגיע לאיזשהו מקום של סיפוק בעניין. אז בוא, הזה. תגיד לי קצת, איפה התקיימה המחאה הזאת? המחאה הזאת התקיימה בגן צ'ארלס קלור. בתל אביב? בתל אביב. אני אגיד דחקו לך... אותנו לגן צ'ארלס אוקיי. קלור, זו נקודה אז, שהיא זו, מאוד זו מאוד שלה, חשובה. מי דחק אתכם? מי שדוחק אותנו זה משטרת ישראל, אני לא מבין איזה נגיף קורונה גדל ברחוב בלפור, ואיזה נגיף קורונה גדל בכיכר רבין, זו שאלה מאוד מאוד מהותית. כי אם בבלפור אפשר לעשות הפגנה של 15,000 איש השתתפו בה, בהמוניהם ללא שום תנאים, גם בכיכר רבין אפשר לקיים הפגנה. במשך חודש אנחנו מנסים לקיים מחאה בכיכר רבין, והמשטרה עוצרת אותנו. למה? אני לא יודע, הם טוענים שאם המחאה תהיה בכיכר רבין, יגיעו המונים. אם יגיעו המונים, זה אומר שהרצון של העם הוא להגיע ולמחות, כמו הרצון בבלפור, אבל יש לנו הפרדה מאוד ברורה בין מה שמתרחש בבלפור, שזכותם של המפגינים, זכות מחאה לגיטימית לחלוטין, אנחנו רוצים שאנשים יזהו את המחאה שלנו, עובדים בענפים כלכליים שנפגעו בצורה מאוד מאוד קשה, וזה גם היה מסר בצורה מאוד מאוד ברורה אתמול בערב. תסביר לי, אני לא מצליחה להבין עדיין. בבלפור יש לך מחאה שאין לה הגבלה של הגעה של אנשים, אנחנו יודעים שמגיעים משם אלפים. בכיכר רבין אומרים לכם, אנחנו לא רוצים שיגיעו כמות מסוימת של אנשים כדי שלא... לא, הם לא מוכנים, אנחנו בכל שבוע ניגשים לתחנת המשטרה, אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה מסודרת, אנחנו אנשים שמשלמים מיסים, שומרי חוק, רוצים להביע את המחאה הכואבת שלנו. אנחנו מדברים באמת מכאב של אנשים שהכיס שלהם נפגע, ולא מחאה אנטי אדם מסוים. המחאה שלנו היא מאוד מאוד נקודתית, כדי להעביר את המסר שצריכים להביא כאן פתרונות למצב הכלכלי שלנו, ובכל שבוע אנחנו נדחים ונדחים. אומרים לנו לא, תלכו לצ'ארלס קלור. אנחנו מכבדים. שבוע אחד, מבקשים שוב. המחאה מתעצמת בבלפור, אומרים להם, אנחנו נעשה את זה בצורה מסודרת. נשתדל לשמור על ההנחיות, ממנים סדרנים שישמרו על ההנחיות בצורה מסודרת, ושוב דוחקים אותנו, לא נותנים לנו. אתמול בערב, המשטרה כבר הבינה שאי אפשר לעצור את המחאה הזאת, וצעדנו. צעדנו מצ'ארלס קלור, והגענו בשעת לילה מאוחרת אל כיכר רבין, עמדנו בכיכר רבין וסימנו את הכיכר הזו ככיכר הלחם. כאן אנחנו הולכים להיאבק על הלחם. יופי. כאן אנחנו הולכים להיאבק על ה... מכה הכלכלית שספגנו, כי זה המקום שצריכים להפגין. לא לזרוק אותנו לאיזו שכונה בקצה הדרומי של העיר, אלא לתת לנו להפגין במרכז העיר, תל אביב. אין שם okay. קורונה שונה. אבל לכם... אני לא מבינה, זאת אומרת, אתה מגיע, אתם מגיעים למשטרת ישראל, אומרים לכם, אין כיכר רבין? יש תקנות, כאילו, יש? שם יש תקנות בריאות והגנות ושעת חירום בנושא של המחאה שלנו. אתם מאמתים אותם, אתם אומרים להם, כיכר פריז, בוודאי, מטר על מטר. בוודאי, אנחנו אומרים את זה. 15 אלף איש אחד על השני. נכון, בוודאי שאנחנו אומרים את זה, ואנחנו לא? חוזרים על זה, ולכן... ללמדך. חיבו, ללמדנו. זה מתחבר למה שדיברת. בדיוק, אבל בוא נשאר את החוק. אוקיי, אנחנו נמשיך לכבד את החוק. החוק מאפשר לנו, גם לפי פסיקות של בגץ, להפגין אחד שאנחנו רוצים. אם לא יאשרו לנו להקים במות, אנחנו נבוא עם מגפונים. הכל בסדר, נקיים מחאה חוקית, וננסה לשמור על הכללים כמה שאפשר במסגרת המגפה. משה, מה קיבלתם? בוא נגיד ככה, יש לכם דרישות מהממשלה, במה הן מתמקדות כרגע? הדרישות שלנו, קודם כל, יש נושאים שונים לכלל קבינט התקווה. ברמת העיקרון, אנחנו מבקשים כמה שיותר לפתוח, כמובן, בתנאים של המצב הבריאותי ומה שמאפשר התקנות של משרד הבריאות וגם תקנות שכן חשוב לנו שממשלת ישראל תפקח עיניים ותסתכל על מה שקורה בעולם. מה שקורה בעולם היום מבחינת התחום שאותו אני מייצג, נושא הטיסות בחול, הולך וצובר שינויים מאוד מאוד משמעותיים. כן. יש מדינות שונות שכבר פתחו מתווים, יש כאלה שגם חטפו את הסתירה על עליית נתוני תחלואה. אנחנו הגשנו לממשלת ישראל מתווה שמדבר על זה, על בדיקת קורונה לכל אדם שנכנס לישראל. משהו שהוא הרבה יותר חמור ונוקשה לעומת מדינות אחרות, אבל חייבים להחזיר כבר את חופש התנועה לאזרחים. מה שאנחנו רואים עכשיו, המחאות האלה שקורות מבחינת הענף שלנו, ענף התיירות שגם עשה הפגנה
ספציפית גדולה לפני כחודש, רק על נושא התיירות, היא שצריכים כבר להגיע לאיזושהי הבנה שצריכים להניע כבר את גלגלי הנמלי תעופה כאן בארץ. אנחנו לא שונים ממדינות אחרות. מה מבחינת כסף? מבחינת, את רוצה לדעת כמה לי נכנס? זה משהו שתמיד שואלים, אבל אני לא יודע, גם אם תחשבו על זה, שקיבלתי את המקסימום בפעימות הקבועות, קיבלתי את המקסימום בפעימות הקבועות, 18,000 שקל, ואני הפסקתי לעבוד בפברואר. זאת אומרת, חצי שנה, 3,000 שקל בחודש, מזל, תודה לאל שאשתי עובדת, אז אנחנו יכולים להחזיק משפחה. אבל אני אחד שקיבל את המקסימום. זאת אומרת, אתם צריכים להבין... שזה 3,000 שקל בחודש. 3,000 שקל מפברואר עד עכשיו. אנחנו הפסקנו לעבוד, חייבים להבין את הנקודה הזאת. בענף התיירות הפסיקו לעבוד אי שם בסוף ינואר, תחילת פברואר. כבר התחילו הביטולים. אנחנו הסקנו עובדים מתקופת חג סוכות ועד התקופה שבה מתחילה עונת התיירות לקראת פסח, הסקנו עובדים לקראת עונה. זאת אומרת שלא רק שאנחנו לא מקבלים את הכסף, אנחנו גם מחזירים ללקוחות סכומים שלא ממש קיבלנו אותם, כי הסקנו עובדים בתקופה הזאת לשם העונה. שר התיירות מדבר איתכם? שר התיירות התחיל לדבר איתנו. אסף זמיר, צריך להגיד. נכון, אסף זמיר עבר תהליך אגב, במטה להצלת תיירות חול התחלנו בקמפיין קודם כל שקרה לשר התיירות להכיר גם בענף תיירות חול, ענף שמשלם מיסים בישראל כענף לגיטימי. אנחנו אפילו לא היינו חלק מהתפי שלו, התחום פעילות שלו, הוא זרק אותנו בהתחלה לשר הכלכלה, התקדמנו מאז, הוא כבר יותר קשוב לצרכים שלנו, אבל זה עדיין לא נראה משהו עם מספיק שיניים כדי לבטא. אנחנו מאוד מאוד מקווים, יש הצהרות, וזה גם נקודה שמאוד מאוד משמעותית. קודם כל נותנים הצהרה, אומרים תאריך, זרקו את הראשון ביולי, זרקו את הראשון באוגוסט, עכשיו 16 לאוגוסט, לך תדע אם זה באמת ייפתח, אי אפשר לדעת אם זה באמת ייפתח ב-16 לאוגוסט, אבל אתה בתור איש שמנהל עובדים ומנהל תוכניות ורוצה לדעת מתי תוכל למכור את הכרטיס טיסה הראשון שלך, מי יקנה עכשיו כרטיס טיסה אם הוא לא יודע אם שוב פעם ידחו לו ושוב פעם ידחו לו, וזה נראה נצחי. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב, באופן אישי, התחלנו עם המחאות, צריך להגיד, התחלנו עם המחאות הכלכליות. זו המחאה? זו המחאה. תראה, אני פתחתי אתמול טלוויזיה, נכנסתי לאתרים השונים, ראיתי לייב, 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 לא ראיתי אתכם. דווקא הופענו, הופענו במספר ערוץ התקשורת. אני מאמינה לך שהיית. הייתי. לא ראיתי אתכם, ראיתי די לכיבוש. נכון. ראיתי צדק ליד, ראיתי ביבי מושחת, זה מה שראיתי. זה הכיוון של התקשורת, אנחנו לא יכולים לשפוט אותם. אולי זה מה שיותר מעניין אותם כרגע. אנחנו נמשיך לזעוק, אנחנו נמשיך לצעוק. אנחנו מקווים שיתנו לנו במה בכל הערוצים. אני חושב שאנחנו כן מקבלים במה, מחברים אותנו למחאות האחרות. אנחנו ככה מחאה כרגע, אנחנו לא נסתיר את זה. יש לנו ביקורת מאוד מאוד קשה על ממשלת ישראל. אנחנו לא נסתיר אותה. אנחנו לא ניכנס לעניינים של, שהם פחות רלוונטיים למאבק ולנושא של הכיס שלנו. לנו חשוב כרגע פתרונות כלכליים. לנו חשוב, ולמשל, היום בבוקר שמענו משר החינוך שהגיעו פתרונות גם לענף התרבות. כל הנושא של סל תרבות שפתאום החליטו לעצור אותו, לגזול את כל האופק של השחקנים ואנשי התרבות. זה פינץ. ברור שזה פינץ, אבל זה מסמל משהו על היחס של הממשלה, גם לנושא התרבות. ומה שנפלא במחאה הזאת זה שנוצרה סולידריות. נוצרה סולידריות גם של איש התיירות, גם של איש התרבות, וכל הדבר הזה נקרא היום קבינט התקווה, כי זה מה שאנחנו בעצם מחפשים. איזושהי תקווה, איזשהו רצון ואיזשהו כיוון מההנהגה שלנו לקבל תקווה. אני מקווה שיקבלו גם את המקום, כי בינתיים מה שאני רואה זה שאתם פחות מקבלים, אבל... נשתדל. אבל שיהיה בהצלחה, משה בנישו, תודה, תישאר איתנו עוד. הרב יעקב גלוברמן, מייסד עמותת מפעל החסד יד ביד. באמת מפעל חסד, נכון? באמת מפעל חסד, אני אומרת. אני מכירה, חסד, דיברנו, דיברנו בהפסקת הפרסומות, אני מכירה את מפעל החסד הזה. די מרצי כבר. אבל הזכירו על המלחמה בכלכלה שלהם, של העסקים, זה נכון. כן. ולא שומעים אותם. בתקשורת, אותו הדבר לא שומעים גם טעניים. Mm-hmm. הוא דיבר על כיכר הלחם, אני אדבר על כיכר העוני. כן. שימי לב, גם בהפגנות לא מגיעים העניים, שהזעקה לשמיים מה שקורה איתם. עד לפני חצי שנה, למעלה משניים, שלוש, 2,300,000 נפש היו מתחת לקו העוני. שאז היה כ-25.6% מכלל התושבים. קחי בחשבון שאנחנו הוכפלנו בקטע הזה, כשהוא דיבר על כלכלה, אותו דבר גם בעוני. המצב פשוט הוא על הפנים. לאנשים אין מה לאכול. כאן מתייצבים העמותות ברחבי הארץ ושואלים מה יהיה? מדוע? כי מצד אחד התורמים ירדו. למה ירדו? אם הוא היה יכול היה תורם היום, אבל אין להם איפה לתרום. מצד שני עצם הלב, ודבר מאוד אבסורטי שאני רואה על משרד האוצר והממשלה, כמו שלומיילים,
כששר האוצר היה ביבי נתניהו, הוא פשוט החליט ביום אחד, לאור המצב הקשה במדינה, אנחנו חייבים לקזז ולהוריד את כל הקצבאות ילדים. כדי להסביר לך ולקהל הצופים, שמשפחה בת 8 ילדים, בלי ההורים, אם ההורים זה 10, נוריד את ההורים, היו מקבלים 8 ילדים נכון להיום, כ-5,500 שקל לחודש, קצבאות ילדים, שאותה העניקה, ראש הממשלה דאז, זכרונה לברכה, גולדה מאיר, העניקה את זה, והנה פתאום ביום בהיר, שבכל המדינות לא הורידו את הקצבאות לילדים, פה במדינת ישראל הורידו את הקצבאות ילדים ל-70%. זאת אומרת, היום מקבלת משפחה כזאת 1,500 או 1,600 שקל ל-8 ילדים, זה הרי אבסורד. כאילו, אז באים עכשיו, ומה מציעים למשפחות? ניתן לזה 750, לילד השני 1,000 ועוד 1,000 ועוד 1,000, סליחה. בואו תלכו עם ראש ישר ממשלת ישראל ותחזירו את הקצבאות ילדים שנגזלו מהמשפחות לפני ב-2004. תחזירו את זה, את אותם קצבאות ילדים. זה דבר חמור מאוד שאין לנו את זה היום, לצערנו הרב. הולכים בדיוק הכל הפוך, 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 מנתנים, מנסים לתקן פה, לתקן שם. ואת העוני הזה נמצא בבתים, בתוך השכונות, בכל המגזרים. ולא לציין המגזר החרדי, אני דווקא מטפל דווקא. בכל המגזרים אני מטפל, גם נוצרים וגם דרוזים וגם צ'רקסים וכולם, אנחנו מטפלים ביהודים בכל המגזרים. המצב הזה שהגיע היום, זאת אומרת, אילו היו נותנים את הקצבאות ילדים בזמן, זאת אומרת, לא היו מקצצים, כל משפחה איכשהו הייתה עוברת. כי המשכורות לא עלו, אולי ב-22 אגורות. והמצב הוא קטסטרופה. כי עמותות מתמודדות היום מאוד קשה. אני עומד כעת לחלק למעלה 10,000 אלקוטים, כי כבר הזמנתי אותם. זה תקציב לא פשוט לחלק לאותם הילדים שמסתובבים עם שקיות ניילונים לבית הספר. הוא רוצה את הילקוט איכותי, זה הכלי העבודה, עם זה הוא אחר כך הופך להיות עורך דין. אנחנו בשטח, אנחנו רואים את המציאות, והאמת שזה הניכור שדיברתי עליו קודם. כי זו המציאות שאני חווה ביום-יום. העוני הקשה והמחפיר. רגע, היה קודם עוני, אבל ככה... אז אני אמרתי, הוא פעם. באמת משפחות שאתה מגיע ואתה נכנס ואתה עומד בדלת ביום שישי, ואתה מבין שאין אוכל בבית. אני לא יודעת איך להסביר את זה לעם ישראל, בשביל שיבינו על מה מדובר. וזו המחאה שהאנשים האלה אין להם כוח ואין להם פה ואין להם יכולת לדבר. ההפגנה היחידה עוד שמדברת את השפה הזאת, זה ההפגנה הזאת שלמעשה נגזלה, וזה הכעס שלי. כי אם משהו צריך לקרות כאן, זה התעוררות, צריך לדפוק על הדלתות של החדר, של שר האוצר, ושל ראש הממשלה, לתת להם שתי סתירות ושיתעוררו, ויבינו מה קורה, הם חייבים להבין מה קורה. לוקח להם זמן לחשוב ולהתבונן, ואיך נעשה ומה נעשה. תראו, הקורונה זה לצערי נרקב, כתוב ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כך כתוב בתורה, אנחנו מפעיל דין תורה, ומה שכתוב בתורה. כשהמשפחות נמצאות בבית עם הילדים, התצרוכת, איך אמר לאחד מבעלי הרשתות הגדולים, התצרוכת של האוכל של הילדים היא פי 2 ופי 3, כי הוא בבית, לא עושה כלום, מחפש מה לאכול בבית. אין מה לאכול, המקרה ריק. ריק. עכשיו, אם לא עמותות, היו כותפים תעלים מהיצים ורופכים אותם לרסות מרק, זה מה שנשאר לנו. זה מצב מאוד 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 גרוע מאוד. רבותיי, צריך לתת את הדעת על כך. תבינו שזה בכל המגזרים בוא גם. בוא ספר לנו גם. זה בכל המגזרים. אני מאוד מתחברת למה שאתה אומר. צריך לשים לב, אין לעוני היום בישראל צבע. הוא פשוט התפשט ברמה כזאת שאתה מוצא אותו במקומות שלא ראית אותו קודם. והדבר הזה הוא פצצת אטום, רק היא לא נשמעת. מה שאנחנו שומעים זה די לכיבוש וכל מיני שטויות שלא מעניין כרגע אף אחד. אנשים קורסים. אבל גם יש פה, ודיברתי על זה יותר מפעם אחת פה, יש פה פער גדול בין אוכלוסיות. ואני לא אומרת, ראש הממשלה ושר האוצר צריכים לעשות סדר, אבל יש פה פער גדול בין אוכלוסיות. מה שהיה ביניים ומטה ירד למטה, ומה שהיה ביניים ומעלה עלה עוד יותר למעלה. אז הדגשתי, עד לפני חצי שנה היינו ב-25.6% מתחת לקו העוני. תכפילי את זה היום, אנחנו כבר ב-70%. הנתון הזה הוא ודאי? ודאי, אבל יכולה לפרסם את זה. זה ודאי שהתפרסם על ידי גם ביטוח לאומי וגם ארגון לתת, שהיה לנו למעלה 2,600,000 נפש, למעלה ממיליון ילדים עד לפני פסח. מיליון ילדים מתחת לקו. למעלה מיליון. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. אני לא תורמת לעמותות באופן...
יד ביד, האמת, אני חייבת להודות שזה שונה. דיברתי גם בפרסומות שדווקא לכם תרמתי כל הזמן, כי ידעתי שהכסף הולך במקום, באמת למקומות הטובים. אני רק אגיד ממה שאני מכירה. סלון קלות לנזקקות. סטודיו, לחינה. נכון, סופר לנזקקים, רעיתים לנזקקים, תשלים אם יש עוד דברים שאתה רוצה לציין. יש ארגזי מזון לקראת החגים, כל יום סלי מזון. יש לנו שמחות חורף, וילקוטים עכשיו יוצא מבצע ארצי לחלק לילדים שאין להם ילקוט ואין לו מחברת ואין לו כלום. אנחנו כאן נמצאים, תראי, נתן לך דוגמה, בערב פסח חילקנו ארגזי מזון, לא רק אנחנו, אלא כל העמותות. כל עמותה אמורה לקבל מהמדינה שהיא צועקת, אנחנו ניתן כמה דפסחא, אתם זוכרים את המנגנות. אז הודיעו לנו שאולי נקבל 12 שקל לארגז. הרי רק הקרטון לבד עולה 7 שקל רגע. נכון להיום אנחנו כבר 4 חודשים אחרי פסח. ועוד לא קיבלנו. עוד לא קיבלנו. אני לפני חודש צלצלתי לשר הרווחה בחוצ'יק נחמד, איציק שמולי, יש לו הרבה רצון טוב לעשות. שאלתי אותו, איציק, מה קורה עם התקציב שעוד לא הגיע, שכבר אנחנו שילמנו 1,400,000 שקל, הוצאנו כבר צ'קים, אז כמה נקבל? אולי 50,000 שקל. תנו לי גם את זה. עדיין מדינת ישראל לא התעוררה לתת. לא. אז איפה אנחנו נמצאים פה? מדינת ישראל צריכה להתעורר. אז אני רוצה אני, להגיד כן. לא, אני השתתפתי במלחמות ישראל, כן. קצין בכיר בצנחנים, עוד בשנים, עוד ב-82 בבירות. ואני יודע שבמלחמה אנחנו משתמשים בכל הכלים, באוויר, בים, ביבשה, סיירת מטכ"ל, כל העולם משתתף. במלחמת העוני פה נראה לי, אנשים יושבים על הכיסאות של אור, ומביטים עלינו מלמעלה. חבר'ה, זה לא בדיחה. זו מלחמה בהרבה משפחות. מתנתקות, יש גירושים יותר, יש מחלוקות יותר בין המשפחות. יש אלימות. אלימות. מה יש? אלימות. אלימות, אני מדבר על הכל. רבותיי, זו זעקה, זה צעקה. רבותיי, אתם יושבים בכנסת, אני מאוד מכבד את כל החברי הכנסת. כן. מהשמאל, מהימין, אין לי שום דבר, אני לא מעורב פוליטי, ולא רוצה להיות מעורב פוליטי. כולם חברים שלי מבני גנץ, את כולם. נכון. רק אני אומר לכם דבר אחד, רבותיי, שבו אצלכם בתוך הבונקרים שלכם, תתחילו להוציא את כל העבודה החוצה. חייבים ליצור קשר עם... תראו, העניים בכלל לא יוצאים להפגין. לא, לא שומעים. הם בבתים, אתם שומעים את מי? ביבי מושחת, בסדר. כל העולם מושחת. מה בדיוק הבעיה? זה הבעיה שלנו. הבעיה שלנו היא לשמור על הצביון היהודי בארץ ישראל, הווה אומר, על לשמרת המצב הכלכלי, כמו שאומר חברינו היקר, ברגע שהכלכלה היא בסדר, יש יותר תורמים, ברגע שזה, המדינה לא חושבת מספיק על העניים, מספיק עם הכותרות, תתחילו לפעול הלכה למעשה. אז אתה פה בשביל הדברים האלה, והתחלתי להגיד שיש לי בעיה קשה עם עמותות, כי אני באמת לא יודעת לאן הכסף הולך, אני רוצה שהם ילכו ישר לנזקקים, וצריך להגיד יד ביד, דווקא בעניין הזה, אין לי מילים, מגיע למשפחות, אתה מכיר את המשפחות, אתה מדבר איתם, אתה חי איתם. יש עוד דרכים שאפשר לעזור, שאפשר לסייע, מעבר לזעקה שמדינת ישראל באמת צריכה. אני אומר כך, אם כל בן אדם יאמץ משפחה לשכן שלו, הוא יראה משפחה שכן, הוא רואה חסר לו לחם, חסר לו עוגות לשבת, חסר לו סוכר. עיניים. כל אחד יאמץ ילד, המשיח יבוא. כי הרי עכשיו היינו בתשעה באב. זה היום העצוב בכל מעגל 365 היום בשנה. ט"ו באב מגיע בעזרת השם, אנחנו רק צריכים לראות, לחשוב טוב, יהיה טוב. כי למה מגיע ט"ו באב? בא ללמד אותנו, כתוב, הגמרא אומרת, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים. זאת אומרת, אחרי הנפילה הגדולה של החורבן, יש אור. יש אדוני, אור. תחשוב טוב, יהיה טוב. יהיה רק טוב, אבל מדינת ישראל, ההנהלה של המדינה, הכנסת, צריכה לקחת את עצמה ולחשוב מה עושים לפתור את הבעיה, ואפשר לפתור את זה בלי שום בעיה. צריכים דחיפה קטנה. ניקח את הדברים שלך בעזרת השם, הרב יעקב גלוברמן, מייסד עמותת מפעל החסד יד ביד, תודה רבה לשניכם. תודה, בשורות טובות שיהיה לנו. אמן, כן, יעקב. הפסקת פרסומות אחרונה, ננשום קצת ונחזור מיד. טוב, חברים, לקראת סיום. דברים קשים שנאמרו כאן באולפן הזה. אני לא יודעת אם ראיתם את משה בן אישו ממחאת העצמאים, הוא היה... לא, הלב נשבר. אני רואה אותם ופשוט אני... מה אני יכולה להגיד? אני יכולה להגיד שהלב נשבר לי. ואני... אני לא יודעת איך להגיד את זה. כאילו, אני לא יודעת מי שומע. אבל מישהו צריך להקשיב, מישהו צריך לשמוע. ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, תעזוב אותך מהשטויות, תשכח... את מה שאתה שומע מעבר לגדר ולכל הצעקות. לא, הוא לא כתובת היחידה, אבל זה לא... אבל זו כתובת מבחינתי. היא לא כתובת, נכון, אני מסכים. אבל זו הכתובת מבחינתי. אין פה מה, תקשיבו. לא, אני אגיד לך משהו. אם לא תהיה הנהגה, אם לא יהיה פה עכשיו מישהו, אני אומרת את זה אמיתי. כן, אבל לא צריך להיות פה דיון כאילו לכזה...
מתן, תראה, מתן, זה לא שכל מדינת ישראל ענייה. זה לא שכל מדינת ישראל ענייה. צריך לפתור, צריך לפתור. ואני לא מתרשמת מכותרות שאומרים כל ילד שלישי. לא, זה לא עניין. עזבו, אבל אתה יודע מה, אני אומרת את זה כבר חודשיים. יש פה עולמות מקבילים, יש פה אנשים שיש להם פנסיות תקציביות, ויש להם חסכונות, ויש להם זה ויש להם זה, ויש פה מעמד ביניים שירד בשני דרגות לפחות. ברור. אני יכולה לשאול שאלה על זה, מתן. אני מסתכל על זה, בבקשה. זה מאוד קל למפות. היום במדינת ישראל, לביטוח הלאומי יש מיפוי מאוד מאוד יפה וחזק. יש לביטוח הלאומי מנכ"ל מדהים, מאיר שפיגלר, והוא מיפה. הביטוח הלאומי ממופה. בואו רגע תתמקדו, אפשר לתת הוראה, אז זה ייקח עוד חודש. המיפוי הזה. אבל בעוד חודש לקראת החגים, מדינת ישראל תצא, אז צריך לעשות רגע משהו. זה לא עובד. מתן, אבל כן, תשלים. אבל אל תפריע לי. לא, לא, היא לא מפריעה לך. אני מסתכל על זה בצורה... עכשיו כולם בשקט. לא, כי אני משתדל, אני פשוט... מה ש... תראה, אני לא צריך לספר כמה אני באמת אוהב את המדינה הזאת, וכמה אני גם נלחם בשבילה בכל מקום. הקורונה הזאת מפריעה לי בהתנהגות של החברה הישראלית ושל המדינים הישראלים, כי קשה לי לבוא בפנים ולומר לאנשים, באמת זה משכן של אור כמו שאנחנו. הקורונה הוא מבחן פתע לכל מדינות העולם. ואני היום לא נותן ציון גבוה למדינת ישראל, וזה מפריע לי מאוד, זה כואב לי מאוד. אני לא אוהב שרצים ואומרים על הכל, זה נתניהו, זה נתניהו, זה נתניהו. נכון. המבחן הוא גם לכל אחד מאיתנו, וזה נכון. מה שצריך להבין. נכון. כי ברגע שאתה אומר, זה רק נתניהו, אז אתה מסיר מעצמך אחריות. אני חושב שדווקא באולפנים, ודווקא אנשים שהעוני הוא באמת מדבר אליהם יומם וליל, את צריכים לבוא ולומר, אני קורא לשכן שלי לקחת אחריות. בואו צאו אתם חבורה לסופר המילב הקרוב אליכם, תאספו מזון, תנו לשכן, אבל מתן, תנו זה לחבר. לא קורה. אני רוצה לראות גילוי אחרי... אל תפריעי, לא אבל דינה, צריך להגיד, זה קורה גם. אני רוצה לקרוא בכל מקום אפשרי לחברה הישראלית לגלות אחריות. בארצות הברית, אגב, לוקחים פחות מיסים מהאזרחים, ואז מצפים הרבה יותר אחריות אישית. אני חושב שזה דרך טובה. פה אנחנו בבעיה, פה לוקחים מיסים מאוד כבדים, ואז המדינה... doesn't deliver, כן? היא לא עומדת בזה. ולכן אני דווקא מצפה לא לזרוק את זה, זה לא ראש ממשלה, זה לא אף אחד, זה לא ראש העיר. זה לבוא ולקרוא ליוזמות מקומיות. אגב, תנועת אם תרצו, תנועת שמתעסקת בדברים מדיניים. אבל היום התנועה הזאת, כן? סניפים של הסטודנטים, פועלים ומביאים אוכל גם ללוחמים שלא יכולים להגיע הביתה, ותופינים וכאלה. בעלי מסעדות נותנים אוכל. חייבת להגיב. זה, אני מצפה לאחריות אישית אזרחית. מתן, אני חלק אבל לשניים את התשובה. תראה, מצד אחד יש פה, דיברנו על שר האוצר ועל משרד האוצר 1,000 פעמים, וכמובן ראש הממשלה עומד בראש. תשחררו את הכסף, קרא להם ניר ברקת הגזברים, תשחררו את הכסף. עכשיו, אני אגיד עוד איזה מילת ביקורת. קודם כל אני מסכימה איתך, זה בין אדם לחברו, לא פחות. תמיד. גם העיריות צריכות לעשות את הדבר הזה, כן? יש פה תפקיד מאוד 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 גדול לראשי הערים. גם לפרסם את כמה חולים מומתים יש בעיר, גם לפרסם את המסלולים, וגם לעזור לנזקקים ולקשישים וכו'. אבל גם הסיפור הזה, שאתה כל היום, כל מה שאתה רואה, תראה, כותרת כעוני, זה בסדר, זה כותרת. להרגיש את העוני, הרבה מאיתנו, מעמד הביניים, הרבה פעמים, לא מכיר אנשים ישירים שצריכים את התרומה. ובגלל זה הבאתי לפה, הבאנו לפה גם ההפקה המקסימה בערוץ 20, את הרב גלוברמן וגם את נציג מחאת התרבות, כדי שאנשים באמת יכירו, ולא רק כל היום את המחאות האלה, שאתה רואה את, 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 את העמדות שידור, די לכיבוש וביבי מושחת. יש פה מצוקה אמיתית. אבל למה את עושה את זה? אחת הסיבות שאת עושה את זה, זה כי את מבינה שבסופו של יום, הצופה בטלוויזיה, כשאתה מדבר על ישראל כץ, אז לפעמים ממנו והלאה. וכשאתה מדבר עם בן אדם, אתה שומע את זה, אז אתה גם מעודד את הגילויים של אחריות אישית. נכון. אני חושב ואנחנו אישות כאן... אחת, מדינת ישראל, ערבים זה לזה, כולם אישות אחת. אני חייבת כן, ממש דינה. במשפט אחד. כן. אני מסכימה איתך על ערבות, וברור שבתוך קהילה אתה צריך לדאוג אחד לשני, יחד עם זאת. את הבסיס הבסיסי, שזה מזון, שלכל אדם במדינת ישראל יהיה מזון, הדבר הזה הוא באחריות המדינה. נקודה. אתה לא יכול שאדם יהיה תלוי, תקשיב רגע, בטוב הלב של השכן שלו, לא, אם הוא לא קם לב, בבוקר על צד ימין, במשבר. או קם בבוקר דינה, על צד שמאל, במשבר, בא את לו צודקת, או לא בא לו, צודקת, וגם אבל. לקבץ נדבות מהחבר אבל. שלו. אז הבסיס, מה שנקרא בתוך הפירמידה הזאת של הצרכים שלנו, הבסיס הבסיסי של מזון. כן, אבל אתה לא יכול לחכות כרגע, אבל אתה לא יכול לחכות אז, כרגע. אז כן, צריך פה שילוב. אתה יכול להתחשבן עם נבחרי ציבור. אבל העמותות, אתה יודע, גם העמותות עושות. אתה יכול להתחשבן עם נבחרי ציבור בקלפי ובמחאות. מה שאתה עושה בסוף, אתה משליך את זה למקום
שלא יכול להכיל את זה. לא, אומר גם וגם. אתה מוריד את האחריות. הוא אומר גם וגם. הוא אומר גם וגם, וגם אחריות של התקשורת. את יודעת, דיברנו בתשעה באב, על האחריות של נבחרי הציבור ושל התקשורת הישראלית. התקשורת פה מעצבת דעת קהל, מהנדסת תודעה ברבים מהמנקרים. ויש פה אחריות. וגם אדם לאדם. אני לא מגיע מהבשורה בתקשורת. לסיום, חברים, כן, מתן, לסיום. אני אגב, את בטח יודעת מזה, אני ניסיתי ליצור שירת התקווה המשותפת של שמאל וימין לקראת תשעה באב, אבל למה עשיתי את זה? הרי באמת ביום יום אני מאוד מתכסח עם אנשי השמאל הקיצוני. זה אני חי מזה. אבל אני מנסה למצוא את הנקודות שאפשר למצוא אחת השני, בסוף כתף אל כתף. לכן העוני הוא לא סוגיה פוליטית, הוא סוגיה חברתית. חברים, סיימנו. אני מקווה שיצאנו עם איזושהי בשורה לציבור. באמת, להיות ערניים יותר, כמובן. כל אחד שרוצה לקחת אחריות שייקח, כן? אבל זה חשוב מאוד. מתן פלג, תודה רבה. דינה דיין, תודה רבה שהייתי שעתיים פה. תודה. חברים, אנחנו סיימנו להיום. נהיה כאן גם מחר ממשכן הכנסת בשעה 4, אחרינו יונתן אוחיון, מבזק החדשות, ועוד ערב גדוש תוכניות בערוץ 20. המשיכו לצפות בנו.